ברוך בואכם בצל קורתי, תודה על הנוכחות. אנחנו התכנסנו היום מוקדם מדי לבקשת המרצה. יחיאל, אנא הציג את המרצה. כן, יחיאל, אני חושבת שיחיאל הפעם יציג, מפני שהוא יותר קרוב לעניינים. אני בדרך כלל פה מנהלת את הרעיון, אבל... חיים הזמין את... זהו, יחיאל יציג הפעם. היא אומרת, יחיאל הבוס, יהיה בוס, מה ש... אני יכול לעשות משהו אחר, אני אציג את עצמי. אבל אז יש בעיה. למה? כי אז אתה תציג מה שאתה רוצה. אולי אנחנו רוצים להגיד דברים אחרים. תשאלו. לא, אני אעשה את זה. לא, זה לא החלק העיקרי. נכון. אני גם קצת, מעלה גם בן אדם קצת חשוף פה ושם. אז אני, את שמי אתם יודעים. אני, הייתה לי הזכות להיוולד בירושלים. בבית חולים הדסה, הר הצופים. הוריי עלו ונפגשו בעיר העתיקה, אבא שלי עלה מאיראן, ואמא שלי עלתה מיוגוסלביה, והם נפגשו בעיר העתיקה בירושלים. גדלתי בירושלים, התגייסתי לחיל אוויר, כפי שאתם יודעים, חלמתי להיות טייס כל חיי, ושירתתי בחיל אוויר כמעט 40 שנה. הייתי טייס קרב, פיקדתי על כמה טייסות ועל בסיסים וכו' וכו' ותפקידי מטה, כמו שעושים בשרשרת הפיקוד בחיל אוויר. ופרשתי כמפקד חיל אוויר בשנת 2000, ומאז אני עסוק בדברים שונים. הייתי אומר חלק בדברים בשביל הנשמה וחלק בעניינים עסקיים. הייתי מעורב בהקמת כמה חברות, הייתי יושב ראש של כמה חברות, היום אני יושב ראש של חברת קנאביס, שנקראת תיקון עולם. יש לי חברה פרטית משלי, שאיתה אני עושה פרויקטים והשקעות פה ושם. אני יושב ראש של מכללה ברמת גן, שנקראת המרכז האקדמי למשפט ועסקים, ואני גם מרצה מזה 14 שנים במסגרת אולי תוכנית שאתם מכירים, נקראת אסכולות. רוב האנשים מכירים את השם קתדרה. זה דומה לקתדרה, אבל זה הרצאות השערה כאלה. שאת זה אני מרצה ומנחה, אני מארח מרצים. עכשיו, אפרופו מארח מרצים, רציתי לומר לכם שאני מתחיל אורחים, הרי בסך הכל באמת יש לי את הרקע שיש לי, אבל כולכם גם קוראים וגם רואים וגם בעלי ניסיון, חלקכם אולי גם יש לכם ניסיון בצבא, אני לא יודע. וכל אחד יכול לעשות גם את הניתוחים ואת הערכות שלו. אני ממש לא מרגיש את עצמי כבר סמכה מוחלט למה שאני אומר פה, אבל זה אולי נותן קצת חומר למחשבה וגירוי גם להתבטא. ואני רוצה להגיד לכם על זה משהו. למדתי, בין השאר, בקורסים האלה, באסכולות, יש בערך משהו כמו 500 איש, משהו כזה, אולם... ויש תמיד אני משאיר זמן גם, קוראים את זה לשאלות. אבל אני למדתי שאנשים שואלים, רוצים, מצביעים נניח לשאול שאלה, ובעצם הם לא רוצים לשאול שאלה, הם רוצים להגיד משהו. אז הם מתחילים להסתבך, והשאלה לא קחת הרבה זמן, אז מהקהל פתאום שומעים, נו, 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 אז מה השאלה? אז אני, יש לי פטנט אחר, לא צריך לשאול שאלות. צריך מישהו רוצה להגיד, יכול להגיד משהו. פשוט לא צריך לשאול שאלות. אלא אם זו שאלה טכנית. אז למדתי זה שם וגם פה, אבל יש לי מגבלת זמן, לכן אני גם ביקשתי... סליחה, האם זה מתאים לך שאתה תדבר 40 דקות, אסה 20 דקות, ואחר כך יהיה זמן להגיד? לא, זה כבר יותר מדי. אני פחות. אתה פחות, חצי אתה ואסה? כן. 10 דקות. לא, בסדר, זה יהיה בסדר. בואו נתקדם, בואו נתקדם. טוב, תראו, אני... כמו שאמרתכם, אני עוקב אחרי המלחמה הזאת, יש לנו ניסיון כלשהו, גם לנו בעצמנו וגם פה בארץ. אני... רגע, שנייה, שנייה. זה יתופף לי ברכב, וידעתי שיקרה לי פה משהו... לאט לאט. אפשר, כן, כן. בתור איש צבא לשעבר, אני מרגישה... צורך. לעשות לך קפה? אה, בשמחה, אני שותה, אני... התפקיד של הפקידה. אני שותה... אני שותה, אני שותה נס קפה.
בסדר. כן, אני לא אספר. זה לא, זה מרגיז אותי קצת. זה התעופף לי בתוך האוטו. לא, אני תכף, תכף. לא, לא, הכל יהיה בסדר, תכף. אני לא רוצה שתראו את מה כתוב, כי זה יהיה לכם הפתעה. לא, אני אגיד לכם, תראו, אני אתחיל בזה ש... המצב המלחמה הזאת היא יצרה מין, אני לא יודע אם שמעתם אותי, אבל אני הגדרתי את זה כסוג של פלונטר. אני אלך מהסוף. יש פה איזה מצב שהסוף די ברור, לא יכולות להיות הרבה אופציות. הסוף הוא פחות או יותר שהאוקראינים יוותרו על השאיפה שלהם להצטרף לנאטו. לא בהכרח לגמרי את השאיפה שלהם להתחבר, לפחות מבחינה תרבותית, כלכלית, למערב. הם יצטרכו להיות, להגדיר את עצמם בתור נייטרלים. מאחורי המילה נייטרלים מסתתרות, כל אחד יכול לפרש אותו איך שהוא רוצה. לא יהיו כנראה שני דברים, אחרי כל שפיכת הדמים הזאת. לא תהיה באופן מובהק החלפת השלטון שם, והעמדה של, נניח, של שלטון שהוא, שלטון בובות של פוטין, לא יהיה, על זה לא יוותרו. ולא יהיה מה שנקרא פירוז של אוקראינה. אז בעצם, זה מאוד מוזר, בעצם הסיומת היא די ברורה. אבל עכשיו בואו נלך רגע אחורה. מילה אחת על פוטין. פוטין, יש כל כך הרבה ניתוחים וערכות, אבל יש דבר אחד שמזדקר לנגד עיניי. ואני לא יודע אם אתם מכירים את זה, אני למדתי את זה גם פה בארץ, אבל יש דברים עם הניסיון שאתה לומד עם השנים ועם הגיל, אתה רואה איך החיים מתנהלים. היו שני גוורדיות ברוסיה. האחת זה הגוורדיה, מה שכמו שאנחנו קוראים, ה-old guard, המבוגרים יותר, שהם היו, הייתי אומר, הסובייטים, שלהם היה צורך במהפכה הזאת. זאת אומרת, הם הבינו שהעניין הזה נכשל, וגם הגיל שלהם וכולי. היו צעירים שנולדו פחות או יותר בתקופת הגלסנוסט ואילך, ובשבילם מה שהם רואים זה רוסיה כבר חדשה. ויש כמה אנשים, ופוטין הוא המובהק ביניהם, שהוא באמצע. הוא לא היה מספיק מבוגר כשהמהפכה הזאת קרתה, הוא לא היה יותר מדי צעיר, אבל יותר מזה, הוא היה איש KGB. ולכן אצלו, והוא לא היה, הוא היה טוב, עברה התקופה ההיא, אז עכשיו, זה משהו קצת פסיכולוגי מה שאני מתאר, ואם יש מישהו שיש לו את הקצת געגועים למה שזה היה פעם, ולגלורי ולעוצמה, אולי לא בדיוק לקומוניזם, אבל לעוצמה שהייתה, רוסיה בזמנו, אז זה כמובן, כמובן פוטין. ורוצה הגורל וגם יש לו את הכוח. ולכן העניין הזה של שימוש בכוח לצורך אולי, אני לא קורא לזה בדיוק שאיפות, אולי זה חזרה, היא מגולמת בתוך האישיות הפסיכולוגית של הבן אדם הזה. אבל הוא מבין את המגבלות, הוא מבין לאן העולם הלך. אני רוצה להגיד לכם פה דבר ראשון שאני מאוד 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 מתנגד אליו. זה התחיל עוד עם האיראנים. כשאני שומע אסטרטגים ואקדמיים ואנשי צבא ומנהיגים פותחים בהערכה שהצד השני או שהמנהיג של הצד השני הוא לא שפוי והוא לא רציונלי והוא לא זה והוא לא זה, אני אומר אתם הפסדתם את המערכה. אין דבר כזה. איך אפשר בכלל להגיד על מנהיגים, ניקח דווקא אפילו את איראן, על מנהיגים שהם שושלת של מדינה שמתקיימת וממשיכה להתקיים כבר איזה 3,000 שנה, ואנחנו עם כל הצניות, כל איזה 100-150 שנה כאן זהו,
ואחרים שרק נוצרו ונולדו, אני לא יודע מתי, מדינות אחרות, גם באירופה, בטח בארצות הברית, ולחנות אותם, אתם לא רציונליים. אין דבר כזה לא רציונלי, ולכל אחד יש את הרציונל שלו, יש לו היגיון, יש לו אינטרסים הפוכים. אם אתה קובע קביעה מקדמית כזאת, אתה כבר לא מתמודד עם הצד השני. ואני חושב שהטעות שעושים במערב, זה מתייחסים אליו באופן הגדרתי כזה, שלפי דעתי הוא לא במקום. זה מוביל אותי לעוד משהו. תראו, כל עוד שלטה בעולם המלחמה הקרה, אז מה שהנחה את המדיניות המערב ובראש האמריקאים, פחות או יותר, זה שצריך להיות מאוד ערים שאיזשהו מקום או אזור בעולם לא ייפול לצד הקומוניסטי, ואז עלולה להיות תגובת דומינו, שזה יביא אחריו בסביבה מדינות נוספות, ולמעשה העוררות, הדריכות של העולם המערבי, הייתה איך למנוע, לאתר מקומות כאלה, גם מודיעינית וגם בשיטות אחרות, ואם צריך, מה שנקרא, לפרוס לשם ולעצור את האפשרות שתיווצר מהלך של דומינו. ואז זה היה מה שאפיין את המלחמה הקרה. ואז קרתה, אנחנו מגיעים לגלסנוסט ולמהפכה, ובבת אחת קרה מה שקרה, אני לא צריך לספר לכם את זה מחדש, אבל מה אני רוצה להגיד לכם, שהוא גם, אתם תכף תרגישו את זה, אני בדרך כלל גם, בגלל שאני נגד להאריך, לזלזל בצד השני, אני גם במובן מסוים מסתכל מכל הזוויות, ואני ביקורתי גם לנו, לא, ואני ביקורתי, ואל תזהו את זה כדעה אנטי, כדעה נגד. אני ביקורתי, זאת הכוונה מה שאני הולך להגיד לכם עכשיו. מדינות רצו אחרי פירוק רוסיה הסובייטית, ואחרי שהעולם עבר לסדר החדש, למדינות הייתה שאיפה גם להגדרה עצמית, גם לזהות עצמית, גם לשינוי חברתי, גם לשינוי משטרי, הייתה להם את זה. ואוקראינה היא אחת מהם. אבל איפה השגיאה של המערב? המערב, אני לא יודע אם מישהו מכם, אני לאחרונה קראתי את זה, שהמדיניות של המערב ושל ארצות הברית, הייתה סוג של מדיניות פיגמליון, שאתה רואה בצד השני איזשהו דמות שהיית רוצה שהיא תהיה, ולאט לאט אתה משפר אותה. משפר אותה, עד שבסוף היא תהיה. זה התחיל במרשל. בבקשה. אבל עכשיו, בלעומת זאת, זאת אומרת, הם יכלו לנהוג בדרך קצת אחרת. הם יכלו, הייתי אומר, בתנופה, באבולוציה של יצירת חברה עולמית, שמתבטאת למשל באומות המאוחדות. להגיד, עכשיו זה, אתם התמוטטתם? בסדר. אתם משהו אחר? בסדר. בואו יחד איתנו ננסה ליצור עולם חדש. לא, המשיכו להתייחס אליהם, אנחנו נהפוך אתכם למה שאנחנו. ואני חושב שמבחינה היסטורית זאת שגיאה של המערב. אנחנו סליחה? זה התחיל במפלה של ג'ם ג'ם פו, זה הסלב שאתה מדבר עליו. לא, טוב, זה הולך אחורה בכלל, לא יודע, לקדמת האנושות, אבל פעם זה היה מתבטא בכיבוש שטח. פעם זה היה מתבטא באמת בהסרת שלטון. פה אני מדבר על מדיניות מרחוק. והמדיניות מרחוק, אבל אומרת את זה, אנחנו רואים את זה בסדאם חוסיין, אנחנו שגם ניסו בצורה אלימה, כמובן, למוטט אותו. הדבר הזה, וההבנה שההפיכה של הצד השני, או הייתי אומר, האימוץ של הצד השני בדרך של חיים, נניח, יותר נכונים, של חופש. נדבר פשוט על חופש, בביטוי. הוא גם לא יכול להתבצע באפשה אחת. הוא לא יכול להתבצע במכה אחת. הוא לא יכול להתבצע כשאתה מכריח מישהו. אני לא רוצה לגלוש לדברים אחרים, אבל אפילו זה גורם, צריך לגרום לנו מחשבה גם לעניין האיראני עם הגרעין. אתה צריך להיות סבלני, אתה צריך למשוך לשם,
אתה צריך להמתין ולהיות סבלני, לפעמים זה לוקח דור, שניים ואפילו שלושה דורות. ואולי בשלושה דורות לחלוטין היה מתמוטט העולם הבו-קוטבי הזה, והעימות בין הצדדים, ואנחנו מכירים גם את המאמר של הנינגטון וגם של פוקויאמה, זה חשב שהכל נגמר, וזה חשב שיהיה מלחמת תרבויות, והנה עכשיו מלחמת התרבויות באוקראינה, הוא גם ניבה פחות או יותר שתהיה באוקראינה, אבל אני יותר פרקטי בעניינים האלה. עכשיו, אם אני נותן תרגום קטן לתיאוריה הזאת, היא החצי פסיכולוגית, חצי פילוסופית, אם אני נותן לזה תרגום קטן, אז תראו, בתקופת המלחמה הקרה, היו חברות בנאטו 12 מדינות. 12 מדינות. בתקופה של שנות ה-80, אחרי נפילת גרמניה, הצטרפו עוד 5 מדינות, בתוכם גם גרמניה המזרחית. אחרי המהפכה, הנפילה של רוסיה הסובייטית, הצטרפו עוד 14 מדינות. רובן או שהיו חלק מרוסיה הסובייטית, או שהיו חלק ממדינות ההשפעה. עכשיו, אתה שואל, ואין ברית ורשה. זאת אומרת, מצד אחד אין ברית ורשה, מצד שני יש הכפלה, כמעט שילוש, של המדינות שמתאגדות. עכשיו, מה כל ההבדל בין להיות חבר בשוק המשותף או באיחוד האירופי, לבין להיות חבר בנאטו? זה המחויבות, אמנם הגנתית, אני מקבל, אבל היא מחויבות להצטרף, עם מדינה מותקפת, אתה מתחייב לסייע לה ולסייע לה גם מבחינה צבאית. זה אולי ההבדל הדק. עכשיו אתה שואל את עצמך, אפרופו המדיניות המאחלת, נקרא לזה, לעומת את, לא חייבים. זאת אומרת, האיום לא היה עד כדי כך נוראי, שחייבים באמת להצטופף תחת אמברלה של נאטו, כמו שזה היה חובה כשהייתה אירופה מחולקת לברית ורשה וזהו. זאת אומרת, יש דברים שגם הכללים שהמדינות התאגדו סביב האום, והייתי אומר גם הסכמה, אני לא יודע אם זה חתום, אבל הייתה הבנה גם בשלב ראשון מול גורבצ'וב ואחר כך מול ילצין. זה לא שהמערב עשה משהו שלא הייתה לו הזכות לעשות את זה. אבל אתה שואל את השאלה, למה היה לו צורך לעשות את זה? וזה מתגלגל לשאלה של באמת של אוקראינה, שבשלב מסוים לא רק שהיא הלכה ונעשתה בצורה חיובית מערבית, אבל גם התיאבון שלה מבחינה צבאית הלך וגדל להצטרף גם לנאטו. ועניין לנו פה מולנו את המפה, אבל לא רק מספר המדינות, אם אתם מסתכלים, אתם רואים טבעת סביב וזהו. עכשיו אני חוזר לאופי של זה. יושב אחד עם כל הכוח, והוא מסתכל על הדבר הזה, והוא אומר, בסדר, אני לא מקים את רוסיה מחדש, אלא אני את רוסיה הסובייטית, את רוסיה הסובייטית מחדש, אבל אני לפחות, הם גם מכתיבים לי, הם גם כופים עליי, הם גם מתנסים עליי במידה מסוימת, ואני, יש גבול למה שאני יכול לספוג. אתה דוחף את הצד השני, וגם בסוף, בסוף במדינאות, אתה מסתכלים על צבאות ועל נשק כזה ופצצות אטום ועניינים, בסוף זה בני אדם. אתם יודעים, אני חובב מדי פעם לראות סדרות, ואתה רואה סדרות, הרבה שעוסקות, לא יודע מי מישהו מכם ראה את משחקי הכס, למשל. לא משנה באיזה עניין היסטורי, בהיסטוריה הכתובה, בספרים על ההיסטוריה, בסרטים, בסדרות, לא משנה מתי, זה יכול להיות היסטוריה עתיקה, וזה יכול להיות עולם המודרני של עכשיו. האינטראקציות, האינטריגות, הקונספירציות בין בני אדם, זה אותו הדבר. מה שמשתנה זה רק התפאורה, ההרמונות והמבצרים, אבל הבני אדם זה בדיוק אותו דבר. ומאחורי הפוליטיקה יש בני אדם. ואתה צריך לחפש את הבני אדם איך להתמודד איתם. עכשיו אני ארד כאן לאירוע הזה, ואתם שמעתם הרבה ביקורת, הוא נכשל והוא לא תכנן. אז אני אומר ככה, אני אגיד במה אני חושב שפוטין, כשנקלע לסיטואציה הזאת,
הוא... אני לא הייתי אומר אפילו שהוא טעה, אבל הייתי אומר שהוא תכנן, שהוא קיווה שיהיה אחרת. הוא קיווה שהלחץ שהוא יפגין, הלחץ הצבאי שהוא יפגין, יגרום לצד השני לדבר איתו. לרצוח את המנהיג שלהם. שהצד השני ירצח את המנהיג שלו. לא היה לו שום סיכוי, כי אני מזכיר לך דבר אחד, תראה. אבל זה מה שהוא ביקש, במפורש. רגע, אבל... רגע, בוא, בסדר, אולי, זה אולי אחת הטעויות שלו, בסדר? אני לא אתבקר אתך את זה, אבל אני רק רוצה לומר שמדובר פה לא רק על זלנסקי בעצמו, אלא מדובר על כל המעגלים שסביבו, שאלה אנשי מהפכה, מהפכה שאתה מדורגת. הרי ב-2014 העיפו תומך רוסיה, היה אחרי כמה זמן בחירות, והם לאט לאט הם... לאט לאט הם חיזקו את האופוזיציה ואת אלה שדחפו לעולם דמוקרטי, שוב, כנראה קצת טיפה יותר מדי מהר. ואנשים האלה עוד שם, כשאנחנו אומרים זלנסקי, זה לא רק הוא, אנחנו אומרים גם את כל האנשים שמסביבו, וזה זלג גם לעם, תכף אני אדבר, אני אגיד מילה אחת על זלנסקי. עכשיו, אני חושב שוב, אבל זה לא נכון שהוא לא הבין את הצד השני, זה לא נכון שהוא לא תכנן מערכה צבאית מוקפדת. תראו, אם הייתה לו כוונה, ואם הוא הניח מה שכולם כאילו חשבו, כל הפרשנים חשבו ביומיים שלושה הראשונים, שהוא יבוא והוא ישטוף ביומיים שלושה את הזה. אז יוצרים ציר מסיבי של כוח, חזק, מוגן, כמו שאצלנו בדוקטרינות מול... גם מול המצרים ובמיוחד מול ההתבצרות של הסורים ברמת הגולן, התפתחה בצהל, התפתחה דוקטרינה של הבקעה. אנחנו צריכים להבקיע את קו ההגנה שלה, זהו. אז הוא היה מגייס ובוחר את אחד הצדדים היותר רכים, ומתחיל לנסוע, אף אחד לא היה עוצר אותו. לא. הוא הכין תוכנית, הוא הבין את השלבים שאנחנו, לדעתי, כן, אני לא, שוב אמרת לכם, האמת המוחלטת לא נמצאת אצלי, אבל אני רואה את המפה. בן אדם שמגייס כזה צבא, בן אדם שנערך במשך שבועות ואפילו חודשים, בן אדם שעושה תרגילים מסביב עד שהצבא יערך, בן אדם שמחתר מכמה כיוונים עיקריים, חוץ מהצד המערבי, את המדינה, בן אדם שבמקביל מקווה שבכל שלב כזה, פה הטעויות, לא בהיערכות הצבאית, לא במהלך הצבאי, אלא בציפיות מהתוצאה של הגברת הלחץ. ואז איזושהי כניסה, וכמו שעשה כבר גם שם ב-2014 וגם בגיאורגיה ב-2008, השתלטות על המחוזות האלה, התקרבות לאט לאט, אפילו מיון מדויק של ערים יותר מרכזיות, יותר עם מספר רב יותר של אזרחים, שהן יותר נחשבות כמרכזיות, כיותר אסטרטגיות, שבראש ובראשונה בסופו של דבר זה קייב, אתה רואה גם את העדיפויות שנותנים להם, מתקדמים באזורים שהם אזורים יותר בעלי רוב, לא רוב, אבל לפחות מספר גדול יותר של בדלנים, מתוך מחשבה שאולי, שלא אולי, שכנראה החלק הזה יישאר בשליטה שלי בסופו של דבר, ומבינים שפה מדובר בכניסה, אם אני אלץ להיכנס, אני עכשיו מדבר בשמו, כן? אם אני אלץ להיכנס עד הסוף, זה יהיה כרוך גם בהרבה מאוד עבדות. ופה נכנס עוד ממד שכולם אומרים, האוקראינים הם רוסים והרוסים הם אוקראינים, וקייב זה מקור רוסיה בכלל, זה הבירה הרוסית של הראשונה. זה, הייתי אומר, לאלמנטים האלה יש חשיבות, וגם מתוך מחשבה שכשאתה רוצה להשפיע על הצד השני, אז אתה צריך לקחת בחשבון מה יהיה אחר כך, ואתה צריך לקחת בחשבון שככל שאתה תקה בצורה לא הומנית, יותר ויותר אזרחים, יהיה לך יותר קשה אחר כך למצב מערכת יחסים בריאה. הייתי אפילו מעיז ואומר ידידותית כנגד המערב. ופה יש את הזהירות, ולכן זה לא שאי אפשר היה להיכנס בשטף כמעט לכל אחת מהערים, אלא היה יותר נכון לאט לאט להגביר את הלחץ. אז אני רוצה לומר שבאמת רק בתיאוריה, בגרוש, הייתה פה תוכנית. הייתה פה תוכנית שהוא לקח בחשבון שהוא עלול להידרדר אליה.
הטעות או האי עמידה בציפיות היא שההישג המדיני, לא ההישג הצבאי, ההישג המדיני לא מושג כבר בשלבים כל כך מדיניים כמו עכשיו. אז עכשיו אתה שואל את עצמך, עוד פעם, בוא נלך קצת לתיאוריה ולמבנה האנושי. אבל מה הוא רצה? הישג מדיני? מדיני, ללא ספק. מדיני, לחלוטין מדיני. יכול להיות, ככה אני רואה את זה. ההישג הוא מובהק מדיני. אתם תפסיקו את הזליגה שלכם לכיוון מערב, אתם תמחקו את האפשרות שאתם מצטרפים לנאטו, אתם תאפשרו לי לקיים איזשהו, לפחות אם לא שליטה מוחלטת, אבל זהות לאותם בדלנים עושים, כי אני רואה אותם כחלק מעמי, וזה הגדרות מדיניות מובהקות. אני חושב שהדבר הבולט במלחמה הזאת זה הצבת היעד המדיני. מה לא קיים שם, ואני חושב שעד היום זה נכון, וכולם מעריכים כך, דרך אגב, פה אני שותף להערכות רבות, שאין הכוונה להפוך כעת את אוקראינה לחלק מרוסיה לחלוטין. זאת אומרת, שממשלת רוסיה היא ממשלה ששולטת גם באוקראינה. אין דבר כזה. ולכן אתה צריך לשחק על... ויש לך מודל של שנים עוד עשרות שנים קודם, של מדינות שהיו תחת חסות. אז עמידה תחת חסות, ועמידה ניטרליות, ועמידה... איך זה נקרא? נו, דימילטריזיישן, זאת אומרת, איך אומרים בעברית? פירוז, והמילה פירוז, לא שאני יודע אנגלית כל כך טוב, כן, אבל זה רק ברח לי מהראש. שאלה, יש אפשרות שאחרי ביטול ברית ורשה, שיבטלו את נאטו? אז אני, מה שאני טענתי, אני לא רואה מצב שמבטלים את נאטו, אבל אני חושב, זה אמרתי קודם, אני אחזור על זה, שהריצה הזאת להרחבת מספר החברים בנאטו הייתה מיותרת. זה הטענה שלי. אז עכשיו מה שיצרו זה בסך הכל בינתיים יעצרו כנראה את אוקראינה, היא כרגע כבר לא תצטרף. זה קרה במודל דומה. אגב, כל מה שתיארתי על התוכנית ועל השילוב של התוכנית המדינית עם הצבאית, האמת היא שלא צריך להיות גאון גדול, היא קרתה גם בגיאורגיה, דומה מאוד. הוא לקח שני מחוזות, אוסטיה ואבחזיה, הוא התקרב עד מבואות טיביליסי, הוא קיבל את מה שהוא רצה, ההוא הצעיר, בחור שם היה צעיר וגם פזיז, אני תכף אחזור גם לזלנסקי, סקשווילי ישב שם, בחור מאוד נחמד, והם היו אחרי מהפכת הפרחים, הייתה שם אווירה שכבר הכל נעשה לגמרי דמוקרטי, והולכים להצטרף גם הם, אז דובר, כמעט היה הסכם לצרף אותם לברית נאטו, וכל הדברים האלה הוא הרגיש את הצורך להצליח, רק שם זה באמת היה יותר קל. ושם הם לא אין להם גבול משותף עם מדינות מערב אירופה. עכשיו, עוד מילה אחת אני רוצה להגיד לכם. אז אנחנו, אז לפחות לפי עמדתי, סיכמנו שהייתה תוכנית צבאית שלקחה בחשבון, גם לגבי הקצב שלה, אני לא... אולי עוצמת ההתנגדות, אבל היא נוגעת להנהגה האוקראינית. ופה אני רואה את הכל, אני קורא לזה פלונטר. יש פה פשוט פלונטר שקשה לצאת ממנו. זה מאוד, מאוד מסובך. ומי שמשלם את המחיר זה אותם אנשים שסובלים ומתים ונהרגים ופליטים. זה נורא והיום. זה נורא והיום, כי יש פה פלונטר. עכשיו תראו, עוד אולי מילה על הביקורת. מדינות המערב ובראשם אמריקה עשו הרבה מבצעים ברחבי העולם. אפילו אנגליה שמבקרת עכשיו כל כך את פוטין ומחרימה אותו, הם רצו עד פוקלנד, כי שם מישהו ערער בהגמוניות ובשליטה שלהם. להם זה מותר. בדגל, בבקשה. ולהם אנחנו, הכל זה בסדר. האמריקאים קצת למדו את זה בדרך הקשה, אחרי שהם טבעו 20-30 שנה, גם באפגניסטן וגם בעזה וגם זה, אז אמרו, רגע, אבל זה לא טוב ללמוד את זה בדרך הקשה, עדיף ללמוד את זה בדרך הנכונה, המדינית. בכל אופן, אם הולכים, אז אמרתי, גיאורגיה זה אירוע לאחרונה, אבל אפשר ללכת, נניח לעוד אירוע שדווקא שם, ולראות פה שם את ההבדל. בואו נלך עד קוריאה. בקוריאה, השליט, איך קראו לו? לא, לא, כמו שעכשיו, איך השם הראשון של השליט עכשיו בצפון קוריאה? קים ג'ון, הוא לא קראו, קים ג'ון און, בדיוק. קים ג'ון און היה לו תיאבון רב לשלוט,
קוריאה הדרומית. והוא ניסה לשכנע את סטלין לסייע לו. ניסה וניסה, וסטלין, כמו שאנחנו, יש לנו בדימוי את סטלין, סטלין ידע לעשות ניהול סיכונים, לחשב את הסיכונים, והוא הוא לא... היה אקספנסיוניסט. הוא היה הזדמנותיסט מצד אחד, ומצד שני, יודע לזהות סיכונים במידה כזאת של זהירות. הוא לא נתן לו. מתי הוא נתן לו? הוא נתן לו כשהוא שכנע את מאו צה-טונג. כשמאו צה-טונג תמך בזה, אז דלך נסללה לזהו. וקרה מה שקרה, הם כבשו כמעט את כל דרום קוריאה, ואז הצטרפה הקהילה הבינלאומית, בחסות ובעבירת האום שנוסד כמה שנים קודם, בהובלת ארצות הברית, והיו שם תנאים גם גיאוגרפיים וגם גיאו-צבאיים שאפשרו את כל הדבר הזה, ודחקו תמד אותו קו רוחב 38 המפורסם, שמפריד בין... הם הגיעו וחזרו, נכון. אתה צודק, זה גם מעניין. הם הגיעו ממש, הייתי אומר, כמעט שני שליש, כמעט שני שליש מצפון זהו, ואחרי זה חזרו ושם זה נעצר. אני לא כל כך בקיא כמוך, אז אני לא יודע, אבל זה לא משנה, אני מדבר כעת, אני רוצה להשליך מזה על... אני, העובדה שבסופו של דבר היו טעויות והמערב ואמריקה שילמה מחירים גבוהים במלחמה הזאת, ללא ספק, הרבה יותר גבוהים, זה נעסוק בהזדמנות אחרת בווייטנאם, שזה גם לפעמים אתה רואה איפה שורש הבעיה, עשו שם מלחמה מטורפת בלי להבין בכלל מה הווייטנאם נלחמים. אבל נשים את זה בצד, אני לא רוצה לגלוש לשם. אבל מה אני חוזר עכשיו לזירה הזאת? אז פה, בסופו של דבר, כשלסטלין התברר שזה לא הצליח, אז הוא האשים את מאו צה-טונג. זאת אומרת, פה אין לו, הוא לבד. הוא לבד. עכשיו בואו נסתכל רגע על הזירה בפנים. אז אמרנו על התוכנית, אמרנו על הכיתורים, גם של המדינה וגם של ערים, הימנעות מבליץ, מכניסה ישירה, אבל אם אין ברירה, זה מתקרב לזה ומתקרב לזה ומתקרב לזה. עכשיו אני רוצה להסתכל, אני רוצה להסתכל במילה אחת על, על הצד השני. כמו שאמרת לכם, אני ביקורתי גם לצד השני. תראו, זלנסקי זה תופעה מאוד מאוד מעניינת. קודם כל היא סקסאפילית. זאת אומרת, פתאום בא איזה ילד צעיר, לא איזה איש צבא גנרל גדול ואיזה פוליטיקאי שאת כל חייו בילה במסדרונות הפרלמנטים, והוא בא מהבמה של הסטנדאפיסטים, והוא, זהו, יכול להיות שזה מושפע מאוד מהמעגלים סביבו. עכשיו, הוא הפגין מנהיגות שעל פי כל הספרים היא המנהיגות האולטימטיבית, באמת. אבל אני רוצה להגיד לכם שזה מלכודת. העולם העריף עליו אהבה והערצה ותמיכה. עד, בסדר, אם אתם כל כך תומכים בו, יאללה, תיכנסו. תסתדר. עכשיו, המסכן הזה שבוי בתוך, גם בתוך המנהיגות באמת לדוגמה של עצמו, ומצד שני, הצד השני הוא מסתפק ויש לו את הסיפוק, או שיש לו מצפונית, הוא נותן כל כך הרבה תמיכה, גם מורלי וגם בכל דרכים שאפשר, חוץ מדרך אחת, והיא דרך של השתתפות בכוח, וזה עוזר לעניין שהפלונדר הזה תקוע. עכשיו אני שומע יותר מזה, בואו נהיה עוד יותר ביקורתיים עליו, תראו, אני לוקח אותו, בדרך כלל יש לנו זיכרון נורא קצר, רק לפני שבועיים וחצי, שבועיים, התחילה המלחמה. לפני כן, המודיעין האמריקאים הפעם, אגב יחסית ל-2014, שהוא הופתע, הפעם המודיעין היה מוכן, הם לא היו מוכנים מבחינה מדינית צבאית איך להתמודד עם משהו כזה שיקרה. אבל הם אמרו, הוא ייכנס, עוד שבועיים, עוד 10 ימים. עוד 8 ימים, מחר בשעה הזאת הוא יבוא והוא ייכנס לכל אוקראינה. ישב זלנסקי,
שום דבר. אתם לא מבינים. אתם רק מחממים, אפילו היה ביקורתי. אתם, עכשיו לא רק הוא, גם הבן אדם ברחוב שתקעו לו מיקרופון, אמרו, תגיד, אתם לא מפחדים? אז אמרו, מה פתאום? לא יהיה כלום, אתם סתם היסטרים. אני אומר לכם, תעשו ריוויינד לכל מיני זהו, אתם תראו. נכון. עכשיו, אני לא אומר שנניח, אם הוא עושה את כל ההכנות, אז הוא היה, עוד פעם, אני לא מבקר את זה צבאית. בכל מקרה, היכולת של העמידה הצבאית שלו, בין אם הוא היה מניח שהם פולשים, בין לו, היא לא הייתה משתנה באופן דרמטי. אבל הייתה משתנה ההבנה שלו איך להתמודד וקצת להקל על הפלונטר הזה. היה רץ לאמריקאים ואומר, גיוולד, חבר'ה, הולך לי, בואו רגע, זהו. בואו יחד, אני אדבר איתו, הרי הוא ידרוס אותי. בואו יחד נדבר איתו. תובילו אתם. תגידו אתם, אנחנו בסדר, נרסן קצת הזהו. זאת אומרת, מי שיכול היה למנוע את המלחמה הזאת, זה לא רק פוטין בחוסר אגרסיה שלו, אלא זה גם הצד השני. וחלק מהצד השני זה שוב, ההיבט הפסיכולוגי. אני מסתכל על ההתלהבות, ואני מוכרח להגיד, גם אני מסתכל עליו, הוא באמת אמיץ ממדרגה ראשונה. הוא משרה השראה על העם שלו, וכולם מצטרפים לזה, והם מוכנים למות. שזה יפה מאוד, באמת. אבל זה לא עוזר לפתרון. ולכן אני אומר, צריך להסתכל על הדברים האלה מכל הזוויות. עכשיו אני אוסיף עוד כמה מילים, שואלים הרבה על שדה הקרב עצמו. סליחה. אמרתי? לא, לא. לא, איפה, אני עוקב אחרי השעון. זהו. אני עוקב אחרי השעון. סליחה. בחיל אוויר לא, בחיל אוויר עומדים בזמנים, את יודעת, זה יותר קצת. אני מקווה. לא, אני מתלבט אם ללכת עד 40 דקות או לא, אבל זה בסדר. איתן הגיע לכאן זמם על המטרה. כן, זמם בדיוק. לא, זה בסדר. חכה, לא לפני ולא אחרי. לא, לא, יש לנו עוד זמן, זה בסדר. אני גם, בגילי, אני גם טועה בחשבון, אז זה... בכל אופן, אז נחזור רגע לענייני, אני רוצה להגיד לכם כמה מילים, שואלים שאלות על שדה הקרב, אז... אתם יודעים מה, למה לא תוקפים את השיירות, איזה שאלות באמת לעניין. קודם כל, יש דבר שלא הוזכר, תראו, אתם מכירים את השיר של סי איימן, מלחמות לא קורות בחורף. מלחמות זה לא כל כך טוב לעשות בחורף, אם כי שם בצפון אין הרבה אפשרויות, הכל זה חורף. אבל בין השאר זה מנטרה לך חלק ממערכות הנשק. היום פחות מאשר פעם. כי היום יש הרבה אמצעים גם לפעול, גם בתנאי לילה, כמובן. וצריך פרשים וכאלה. אז זה לא היה מפריע. אבל היום זה מפריע, בייחוד לחילות אוויר זה מפריע, ועם חילות אוויר שלא מצוידים במודרניזציה, שנניח חיל אוויר הישראלי או אמריקאי מצוידים בהם. ועם כל הכבוד, יש להם הרבה כלים והרבה ציוד וציוד לא רע, אבל לא עד כדי כך מתוחכם. יש להם עוד בעיה אחת לרוסים הפעם, והיא שמספר... בהזדמנות אולי אני אראה לכם השוואות בין סיום המערכה, אורך המערכה וסיום המערכה, כתלות במספר היחסי של נשק מדויק שיש לכל צד. בין מלחמת עיראק הראשונה לשנייה, במלחמת עיראק השנייה, כמו אצלנו במבצעים האחרונים, הצד של הטובים, יסורים, קורא להם הטובים, הגיע לבסביבות 90-95% נשק מדויק. לרוסים יש הרבה פחות ארסנל של נשק מדויק, ואותו דבר גם כשיש, וחלק מהנשקים המדויקים מתבססים על אופטיקה, וברגע שהם מתבססים על אופטיקה, בתנאי מזג, אפילו שבלילה הם נניח פועלים בסדר, בתנאי מזג אוויר קשים הם פועלים פחות, וכשיש לך דבר כזה, אז אתה גם נגרר להפציץ, בייחוד אם אתה מגיע גם לערים, כמו שאמרתי, כמו קודם, אין לך ברירה אלא להפציע הפצצות לא מדויקות. והפצצות לא מדויקות, יש להם בדרך כלל, תיקחו את זה כחוק אצבע בערך 10% מהטווח. אז אם משגרים אותו, נגיד, מ-500 מטר, אז יש לו כבר 50 מטר סיכוי להחטאה. אנחנו קוראים לזה CEP, זאת אומרת חלק, 50% מהפצצות נופלים בתוך הזה, אבל חלק גדול לא נופל ב-100 ו-150 מטר. בקיצור, זו הפצצה לא, זהו, שבעבר הייתה גוררת גם להפצצות שטח. אז נגיד שאין הפצצות שטח, אבל יש שימוש בנשק לא מדויק.
וזה מחזק את העניין ואת הזהירות של הצד מצד אחד הרוסי. מצד השני, הצד האוקראיני הוא גם מוגבל מהר, היה לו חיל אוויר קטן, גם הוא מוגבל מבחינת מזג אוויר, גם פגעו לו בשדות התעופה במטוסים, גם הפעילו עליו סייבר, וגם, תראו, אתם יודעים, לנו יש איקס מטוסים, נגיד 500. אם המלחמה היא בעזה, ה-500 הזה הוא כמו 2,000. למה? כי אנחנו יכולים לעשות בקלות 4 גיחות, אם לא 5 גיחות ביממה. אם אנחנו צריכים לפעול באיראן, אנחנו עושים 1 ב-3 ימים. אז לא רק שאין לנו 500 מטוסים, יש לנו שליש מ-500, יש לנו 100, 150. עכשיו שם, גם את ה-90 מטוסים שחלק מהם נפגעו, צריך לפזר אותם על בני מדינה ענקית, על חזית אחת, 3,000 קילומטר שם, רק לטוס לשם זה לוקח 2.5 שעות. אז האפקטיביות של חיל אוויר יותר נמוכה. זה מוריד אותך באמת לשימוש יותר פרטיזני, ויש שם פגיעות יפות, הם באמת פוגעים בהם. הם לא פוגעים בהם, אבל במידה כזאת, שהם יכולים לעצור את הפלישה הזאת, או לנטרל, כמו שקלאוזביץ אמר, את הרצון של הצד השני להמשיך להילחם. אפילו שאין רוח לחימה כמו אצל האוקראינים בקרב הרוסים, עדיין יש, אתם יודעים, יש את הזט, שזה סמל יותר לאומני אמריקאי, רוסי, בתחילת הזה אמרו שהרמטכ"ל רצה למצוא חן בעיני פוטין, והזט שעל הקנטנקים שראית שזה, ראיתם שזה משורבט כזה, זה זלנסקי. כאילו אנחנו הולכים על זלנסקי, כמו שאמרת, להוריד לו את הראש. אז זהו. טוב, אני אסכם בדבר אחד, אני אסכם רק בדבר אחד, ובזה אני אסיים, זה יהיה 40 דקות שאת ביקשת. 38. לא, דווקא אני אשאר עוד קצת זמן גם לי, אני ברבע לי צריך לטוס. אז שואלים, רגע, אז לאן זה יכול להידרדר? בייחוד ב-24 שעות האחרונות יש דיבורים על נשק לא קונבנציונלי. אז אני אומר ככה, תראו, יש עוד כמה דרגות לצערנו, כל אחת מהן היא לא דרגה נעימה, אבל יש, יש. מן הצד השני כבר התחילו לא לקנות ממנו גז, הם מתחילים לאט לאט גם לא לסחור איתו, אבל תשימו לב שיש דבר שהוא מאוד מגרה, וזה להשתמש בנשק של סייבר. אתה בסייבר לא צריך להזיז כוחות, אתה לא צריך להיערך עם טנקים ועם מטוסים, אתה לא צריך להתחיל להאמן, אתה לוחץ על כפתור, והצד השני מתמוטט. מפעיל את הסימני תחבורה. למשל, אבל גם את מערכות השליטה ומערכות הבקרה והתקשורת. אתה יכול, ואני כבר לא מדבר, על הרשת שמחברת את רוסיה לעולם לעולם הכלכלי, גלובלית. דיברנו על הסוויפט, למשל. אבל פה יש את הנקודה, אז ככה, קודם כל אתה יכול להפעיל בקלות. דבר יפה שני, יפה, כן? להבדיל, אתה מתנפל על קייב, אתה הורס אותה, אתה לא יכול עכשיו להרים את זה, כמו שעושים ברוורס עם הווידאו, אבל בזה אתה יכול לעצור על המקום. אתה מתחרט על ההתקפה, אתה אומר להאקרים שלך, אוקיי, תחזירו. הצד השני לא יכול לעשות. אתה יכול להחזיר, אתה יכול לנסות, אם נכשלת בהתקפה, אתה חוטף. לעומת זאת, אם אתה, בסייבר אתה עושה התקפה, אף אחד לא יודע אם נכשלת אפילו. אתה מנסה עוד פעם, אתה מתקן, מנסה עוד פעם. שקט מוחלט. אז אתה יכול לא להיערך, אתה יכול לנסות כמה פעמים, אתה יכול ליצור נזק רברסבילי, וכל הדבר הזה מאוד מיידו, אבל יש מאחורי זה עוד דבר אחד. אתה חושף את עצמך להתקפת נגד. אתה גם איבדת את הדבר הזה שעשית. אתה לא יכול לחזור עליו. זה לא כמו למדליה. זה לא כמו, כן, זה נכון. למדליה אני יכול לחזור עליו. נכון. עכשיו, רגע, אני רק עוד משפט, אני אומר, צריך רק למשפט אחד, אני כבר אתן לך להעיר. לרוסיה יש... היא נחשבת לאחת מ-2-3 המדינות החזקות בעולם מבחינת יכולת סייבר. ולא סתם, אלא כל האנשים המוכשרים, הצעירים האלה, נניח כאן, מפנים להם את האנרגיות יותר גם ליזמות ולזה, וקצת גם לסייבר התקפי.
שם הכל הולך לסייבר התקפי, אין כסף ליזמויות, וזה לא באווירה של היזמויות. אבל מה רצית להגיד? רק לגבי הסייבר, לא תמיד זה יכול להיות רוורסבילי, לדוגמה. אם אתה מפיל ברוסיה את רשת האינטרנט, זה כמו זרקת שם פצצת מימן. תאר לעצמך שלושה ימים או שבוע, אף אחד לא יכול להתקשר עם אף אחד. נכון, אבל אתה יכול לחבר את זה מחדש, לא? לא, זה הם צריכים... לא משנה, אבל שבוע שאין תקשורת אינטרנט, תחשוב על זה. חשבתי שאתה תגיד משהו אחר. בסדר, זה גם, זה נכון. זה נכון, אבל אני רציתי בכל אופן לסייג את העניין של הנזק הלא רוורסבילי. אנשים שואלים איך אפשר לייצר נזק פיזי באמצעות סייבר. אפשר. בוודאי. לשתק בתי חולים. לא, אני אגיד לך למה הכוונה שלי. לא, אני, סליחה? מפעלים שלמים, חברת חשמל. כן, אבל זה, לא, לא, פיזי, אני מתכוון הרס פיזי. את מבינה? אני אתן לכם דוגמה. חברת חשמל. באיראן, כן, כל זה, זה מטרות על הכיפק. זה ממש מגרה ל... סנטקס באיראן. לא, אבל בדיוק, עכשיו אני רוצה להגיד לכם איך אפשר לתרגם התקפה רכה, סייבר, לנזק פיזי. יש... שר כזאת בצנטריפוגות באיראן. נניח שאתה פוגע בשליטה של הסיבובים והן מתחילות להסתובב במהירות אינסופית והכל מתפוצץ, מתרסק. זאת אומרת, אתה הופך התקפה רכה לתוצאה פיזית. אז יש עוד פה ושם דוגמאות לזה. אז אין הגנה מכנית בפני תקלה כזאת, זה רטריבילה. ההגנה היא בתוכנה. אבל עשה כזאת, יש להם תפקיד אחד. כן. להבדיל אורניום 238 ל-235. להשאיר אותו, כן. זה נקרא להשאיר. כן, נכון. אם יש להם מספיק 235, הם לא צריכים שר כזאת. נכון. בסדר, אבל אני רק נתתי... יש מסה קריטית. ואם הם עברו את המסה הקריטית, לא צריך, אפשר בלי... נכון. אז זה הדיון, זה הדיון. נכון, אתה צודק. זה הדיון אבל על הגרעין, להרצאה אחרת. גם מלץ. סוג של... אפשר להפיל אותו למשל, נכון? זה גם נזק. את צודקת. אז בכל אופן, רק שאנחנו נבין את ה... אז אני אומר, אבל מה השורה התחתונה של כל הסיפור הזה? שהמערב או נמנע לחלוטין, או גם אם הוא משתמש בסייבר, הוא צריך להגביל את זה לזירה הצבאית, ולא לגלוש ל... תראו, אפשר גם להרחיק לכת, ויש מסתובבות צוללות של הרוסים בעולם, יכולים לחתות את הכבל לתקשורת. יכולים כל מיני דברים לעשות אם זה מידרדר לשם. אבל בואו נסכם רק במילה אחת בנושאים שגם מעניינים את האנשים. אולי תגיד מה עם הנשק הכימי. על זה אני חושב בדיוק, אמרתי, אי אפשר בלי להגיד, כי על זה דיברו. שוכחים שהכימי זה גם כן לא קונבנציונלי. לא, הנה, נכון, אתה צודק. אז הנה, אני עכשיו אומר... הדיבורים בימים האחרונים על לא קונבנציונלי, וזה אני אסיים. תראו, קודם כל יש שלושה סוגי נשקים, אחד כימי, אחד ביולוגי ואחד גרעיני. הגרוע ביותר זה הביולוגי. לא, תתפלו, לא הגרעיני. הגרוע היום ביותר זה הגרעיני, הוא גם גורם לנזקים מיידיים עצומים רק בחיי אדם, הוא לא גורם להרס. אבל הוא יכול לגרום, דיברנו על רוורסביליות, הוא יכול לגרום נזקים שנשארים תקפים למשך שנים. זה יכול להשמיד אוכלוסייה, ולכן העולם לוקח בחשבון ומתכונן גם לדברים האלה, אבל בזה ההצטברות היא בכלל. גם מה ש... כל המסר שלי עכשיו בנושא המשק, הנשק הבלתי קונבנציונלי, זה להאיר את תשומת לבכם לעובדה שיש בזה דרגות, זה לא אפס או אחד, זה לא, אוקיי, נשק קונבנציונלית, כמו שניסו להזהיר פה עם האיראנים, הם יגיעו לפצצה, הם יטילו את הפצצה, ומדינת ישראל נמחקת. הירושימה. אין, זה לא כל כך מהר. אז יש, זה הביולוגי. לגבי הכימי, יש גם הפופו מזג אוויר, יש, אתה צריך לפזר אותו בגובה מסוים, וכדי שהוא לא ירד. בדיוק, שהרוח לא, קודם כל היא תסיר אותו מהאזור. קיצור, כל מיני מגבלות, מרעום, וזה יכול להתנדף עד שזה מגיע לקרקע, וזה מגיע לקרקע גם לאט לאט, זהו. אפשר להתגונן בפני זה, לא נורא עם חליפות ועם עניינים ועם זריקה ועם כל מיני דברים כאלה. אבל זה נשק לא קונבנציונלי, אין מה לדבר. ואנחנו יודעים שהשתמשו בו בצורה מסיבית, במשמת העולם הראשונה כבר. ואנחנו יודעים שהוא השתמש בזה, גם הוא השתמש בדרגות, זהו, הרי טענו שהוא זרק כלור או משהו כזה.
לא הלך לדבר היום ביותר בבת אחת, אז זה הדרגות. עכשיו אותו דבר בגרעיני. בגרעיני אפשר להרים כוננות. אפשר להרים כוננות לרמה עליונה. אפשר להשתמש בפצצות מלוכלכות, שזה רק עושה זיהום, זיהום גרעיני. אפשר להשתמש בזה רק בפגזים קטנים. אפשר לייצר, לעשות פתאום ניסוי בים. אני מדבר על דרגות שאתה מאותת לצד השני מבלי שהפעלת לחלוטין, כי אף אחד לא רוצה להפעיל את זהו. אפשר לעשות פיצוץ בגובה, שאגב פעם הוא היה אטרקטיבי, כי הוא היה יוצר הדף שפוגע במערכות אלקטרוניות. היום לא צריך, כי יש סייבר. סליחה? EMP, כן. דופק אלקטרומגנטי זה נקרא, יוצר זעזוע למערכות האלקטרוניות, וכתוצאה מזה... אבל שם הנזק כבר לא הפיך. שם הנזק כבר לא הפיך, נכון. אבל אני אומר, הוא קצת מיותר, אבל מבחינת איתות, הוא לא רע, אתה לא משליך את הפצצה, אבל... חלך הטלוויזיה. כן. אז אתה יכול, זהו. עכשיו, אז אני אומר, עד אז... עכשיו, אנחנו אומרים ככה, תראו. מדינות שיש להם, שהן תחת סכנה, לפחות כמו שהן תפסות את עצמן, שיש מי שמעוניין להשמיד אותם, שעומדות בפני, עלולות לעמוד בפני מצב שהן על סף מושמדות. זאת הנקודה שהפעלת נשק מהסוג הזה, אפשר למצוא סיבה שהיא תופעל. מדינות שלא עומדות בפני מצב כזה, קודם כל, כמו שאני טוען מול איראן, מה אתם, אני מבין את צפון קוריאה, נגיד, אומרת, העולם רוצה לחסל את הקיום שלנו, אנחנו צריכים נשק גרעיני. רציונלית, הנה, אני מבין את הצד השני. ואיראן, אני לא מבין, מי רוצה להשמיד אתכם? את המשטר. המשטר צריך פצצת אטום? תעשה את זה עם המוסד. לא, באמת, אין צידוק. בכל דרך שהיא, אבל שוב, אנחנו לא רוצים עכשיו להתחיל דיון, כי זה באמת להרצאה אחרת, אבל אני לא מבין, אין צידוק, אין טיעון, עזוב צידוק, אין טיעון שאפשר לטעון, אני רוצה נשק גרעיני, כי, אתם יודעים אבל, פוטין כן. קודם כל, פוטין מזהה את עצמו שהוא זה רוסיה, ואותו יכולים להשמיד. לכן יש סכנה מצד אחד, אבל אני רוצה להגיד לכם, אני בדעה, תראו עד היום, איטילו נשק גרעיני, אנחנו יודעים מתי. אגב, היום בתנאים האלה הוא לא היה בלב, זהו, אף אחד לא עמד להיות מושמד אז. סך הכל עשו תירוץ שעוד הפסיק את המלחמה, וההיסטוריונים אחד טוענים שזה בעיה מיותר כבר בשלב הזה, אבל לא משנה, אני לא רוצה להיכנס לזה. אבל, אבל לכן צריך לקחת את הדבר הזה ברצינות. יש עוד דבר אחד, והוא שמי שיטיל נשק גרעיני, הוא צריך להבין, א', על מכת הנגד שהוא יחטוף, וב', שהוא יותר לא יתקבל בעולם ה... חברת בני האדם. חברת בני האדם. עכשיו, אז, קשה אולי לקלוט את זה, אני חושב שזה ככה. מנהיג, אפילו אם תהיה לו סיבה, הוא כבר גמר. ואנשים האלה, היצר שלהם הוא להישאר בשלטון. אז תגידו לי, הנה אסד, אז אני שואל אתכם, אתם רואים את אסד, אחרי שהוא עשה מה שהוא עשה, אתם רואים את אסד מצטלם בלחיצת יד עם איזשהו מנהיג בעולם? אני לא רואה. אף מנהיג לא. אדם שנגד עמו השתיל נשק כימי, לא גרעיני. בטח אם זה היה חצי חליל הגרעיני הזה, זהו. לכן אלה המדרגות שעומדות על הפרק, ובאמת עכשיו המשפט האחרון, אז אתה שואל, איפה הצד השני? ביידן נתן נאום לאומה לפני 10 ימים. הוא לא אמר מילה אחת על ביטחון. בסדר, אתם לא מצטרפים עכשיו, אנחנו מבינים. אנחנו מבינים. אבל לפחות תגיד, אנחנו נתקצה, תחת המעטה הזה שמדברים על זה שאולי יהיה עולם, סדר עולמי, אולי, לא, אני לא חושב שיהיה, אבל אולי. מדינה שבתקופת המלחמה הקרה הקציבה 7% מהתקציב שלה לביטחון, והיום ירדה לאיזה 3.5%,
לפני 10-20 שנה עמדה על 5.5, 5-6, היום 3-3.5. עוד מעט תהיה כמו יפן, 1.5%, 1.25%. כמה לישראל? לישראל 6%. היום 6%, 6 וקצת יותר, בין 6-7%. דרך אגב, בדיונים, במריבות על תקציב הביטחון, תמיד אמרו, אתם יודעים מה, בואו נעשה משהו אחר, נקצה אוטומטית יחסית לתוצר הלאומי הגולמי, ולא נתווכח יותר. אבל בואו, אני סיימתי. חיים, בבקשה. חיים, אתה תמשיך ואחר כך תהיה נשאר. אפילו בלי הנערות שלי. לכולכם. אני כן אהיה קצר, מאוד. קודם כל אני מסכים איתו. מי לא היה קצר? אתה אומר, מי לא היה קצר? זאת אומרת, אני כן אהיה קצר, בשונה מי. לא, הכל בסדר. קדימה, חיים. חיים הוא בסדר. אני אהיה קצר, לי כן. חיים היה פקוד שלי, אל תחשבו, אל תראו ככה. זה נכון שהייתי פקוד שלו, אבל גם מה ש... היה קשה להשתלט עליו, היה קשה להשתלט, אבל כשאתה לומד אותו, אתה יודעת מה, אתה מרפא, אתה מבין. כמו שהיה צריך לעשות בין זה, ואתה מבין... גם אני הצלחתי להביא אותו היום, להביא לנו תקרובת. מה אתה אומר? הוא... אתה היית מאמין? לא, אני לא הייתי מאמין, אבל הנה, אני רואה עובדה. אבל צריך... אבל מי שיודע להשלים עם זה, אז יש לו הבלחות מבריקות לבן אדם הזה. הזקנה מרככת אותך. נכון, יאללה, יאללה, חיים, תמשיך. אז האמת היא שאיתן באמת היה הבוס שלי, ויש לנו הרבה סיפורים. רק הסיפורים, איך הוא עצר לחלץ אותי מכל מיני טרנרים. היה אחד בשם טרנר. זה כבר, זה קוראים עם סמינר בפני עצמו. נכון. אבל הוא שמר עליי. אני חושב מה. טרנר היום זה אצטדיון. כן. דקה לפני זה. אז אני קודם כל מסכים למעשה כל מה שאני אמר באיתן, לא בגלל שאתה הבוס שלו, זה שאני מסכים. אני רוצה להוסיף מימד נוסף. ואת הבחור פולני, שקוראים לו ברז'ינסקי, אני אדבר עליו כמה דקות. ז'בינסקי. ומישהו שנדמה לי שהיה גם פקוד שלו, זה הנרי קיסינג'ר. אני רוצה לדבר על שניהם בהקשר הזה של אוקראינה-רוסיה. ז'בינסקי טען, קודם כל יש טענה שגם פוטין וגם ביידן מעריצים את ברז'ינסקי. הם שניהם מעריצים אותו, אבל כל אחד לקח ממנו את המסקנה ההפוכה. ברז'ינסקי הייתה, אני עושה בקצר, איזושהי תיאוריה שאמרה את הדבר הבא. רוסיה, בלי אוקראינה, לא יכולה להיות מעצמה. המשפט השני זה שרוסיה היא בעצם מדינה חזקה, אבל היא לא אימפריה. היא לא עומדת באותו סדר גודל כמו ארצות הברית. הוא בכלל חשב ש... טען גם שארצות הברית היא היחידה בעולם, שמובילה את העולם. תוך ההסכם של אפגניסטן בקרוב וכולי, אבל רוסיה כמו שהיא בשום אופן. זה בשנות ה-70 או 200? 80 אפילו. אפילו 90. הוא נראה נפטר לא מזמן. היה יהודי נדמה לי. לא. הוא היה פולני. ברור לא. היא לא שקולה לארצות הברית, ולמה הוא אמר את זה לא חשוב עכשיו, ויש את זה במאמרים שלו, וזה מנותח. מי שניתח את זה גם לאחרונה, זה שלמה אבינר, לפני שבתי, לאחרונה, בכמה שנים. אז יש מין טענה כזאת שפוטין לקח את זה ברצינות מצד אחד, וגם ביידן לקח את זה ברצינות מצד אחד. כלומר, מצד אחד למנוע, מה שאיתן דיבר עליו, למנוע מאוקראינה להיות, איך אומרים, איזושהי בת חסות או מבינה תחת רוסיה, שנשלטת על הדרות כמו בלרוסיה, בלרוס. ופוטין מצד שני לקח את זה, אני חייב את אוקראינה, לפחות איזה משהו ניטרלי. לא נגדי, לא נאטו ולא כלום.
אז יש ניתוחים שמראים למה בעצם פוטין עשה את מה שעשה, ואיתן דיבר על זה הרבה, ואני לא אחזור על זה, וביידן היה לו חשוב מאוד, בכלל המערב חשוב, שאוקראינה לא תהיה חלק מרוסיה, או לא תהיה בלרוסיה, בלרוס. קיסינג'ר, לעומת זאת, שהיה קצת יותר מאוחר, ויש טענה שהוא מאוד מושפע מבז'ז'ינסקי, שיצא לי גם לשמוע הרצאה שלו בחיפה לפני 30 שנה, הוא בא לביקור, הוא נתן הרצאה מדהימה, למה ארצות הברית לא תנצח בווייטנאם, גם אם תשתמש בפצצת אטום. אני זוכר את ההרצאה הזאת, אני לא יכול לשכוח אותה, ועם פצצת אטום לא מכריעים היום מלחמות. זו הרצאה של בז'ינסקי, לא אני. אבל זה היה מאוד משכנע. מי שזוכר היה מועמד לנשיאות, אני לא זוכר איך קראו לו, נדמה לי שהוא התמודד מול ניקסון, שאמר, אנחנו נפיל פצצות אטום, נפיל פצצות בווייטנאם, כדי שהעלים יפלו, ואז... נגלה את החטא. נגלה את ה... זה היה אייג'נט... איך קראו לו? אורנג'. כן, שזה בניגוד לחוק בינלאומי. כן. אבל הוא התכוון לרצינות. זה היה חלק מהקמפיין שלו. נטיל פצצות אטום ושהעלים יפלו, ושכחתי איך קראו לו, הוא נתפס כזה קצת מופרע, אבל הוא הפסיד. מה? אוקיי, עכשיו, קיסינג'ר פיתח את זה עוד צעד אחד, אז זה הכל קשור לעכשיו. וזה מתכוונן די למה שאיתן אמר. כלומר, המין מקס של שני הצדדים, מין מקס, כן, תורת המשחקים, הפתרון האופטימלי לשני הצדדים, זה אותו פתרון שיכול להביא לרגיעה ושקט ומספיק, זה שהיא תהיה ניטרלית, כמה שניתן. כלומר, היא תהיה ניטרלית במידה שהיא לא מאבדת את העצמאות שלה מצד שני. זאת אומרת, יש פה איזה מין ניטרליות שמשאירה את החופש, שמשאירה את ה... את, ה, את כל, ה, כל ההקשרים בעולם, היא לא מאיימת על רוסיה והיא לא נציגת המערב מול רוסיה, היא יכולה למכור ג'ינסים ולאכול מקדונלדס וקוקה קולה וכולי, מה שעכשיו מוחרם, אבל שום דבר לא נגד, ובטח לא להיות קשורה לנאטו. כמו אוסטריה. כמעט. בערך. לא, אחרי מלחמת העולם השנייה. כן, אבל פה הוא לקח מאוד חזק את האמירה הזאת של בז'ינסקי. יש טענה שבז'ינסקי ממש השפיע עליו. בז'ינסקי, אגב, הוא היה פולני. הוא היה אפילו איזה אות, מאיזה עיר באוקראינה, איזה אות משהו, אני לא זוכר איזה אות. והוא היה איש... אני חושב שהוא היה אחד האסטרטגים הגדולים בהיסטוריה האנושית. כי הרבה לקחו אותו ברצינות, ולקחו את מה שהוא כתב. אני חושב שבאמת פוטין הלך לכיוון הזה. הוא רוצה להגיע למצב, וזו עכשיו אני נכנס להשערות שלי. עד עכשיו זה בז'ינסקי וכל החבר'ה האלה, וקיסינג'ר, כלומר אני חושב. אני חושב שהוא רוצה להביא את אוקראינה למצב שהם מסכימים מדינית למה שהוא מצפה. למה שהוא מדין, לפחות. והוא עושה את זה על ידי לחץ. תראו, כשאנחנו נלחמים בחיזבאללה, אנחנו באותו מצב. אנחנו גם רוצים להביא את החיזבאלון למצב של הפסקת אש, אבל בתנאים שלנו. וכשזה לא קורה, אז אנחנו עוד לוחצים ומאיימים וכולי. די דומה, לא דומה, והכפרים בלבנון לא דומים לקייב, שזה 1.5 מיליון אנשים. אבל להשתלט על אזור אורבני, להשתלט עליו צבאית, זה לא טריוויאלי. זה סיפור מאוד מאוד כואב, אני משוכנע שהרוסים לא ערוכים לדבר כזה מבחינה צבאית, הם ערוכים באמת למה שהם עושים היום, ממצור והפגזות ולחץ ואיכשהו בסוף מישהו יתפוס. אז זה מאוד מעניין, למה? למה זה מעניין? כי יש פה מלחמה אולי שתוכרע תודעתית וזה חדש, הוכרעה. אתה חושב שהיא הוכרעה? אני לא יודע מי הוכרעה. אני חושב שהיא תוכרעה, תודעתית. אני לא יודע, הוכרעה, תוכרעה, אבל מה זה תודעתית? מצד אחד, הלחץ הכלכלי
למה שקורה ברוסיה. אני הבנתי מעולים חדשים, עולים חדשים, חדשים כבר 30 שנה פה בארץ, רוסים. כן. אבל הם אומרים חד משמעית, רוסיה כבר לא אותה רוסיה. הרוסים כבר, איך אומרים, הים הוא לא אותו הים. והכוונה היא שרוסיה הפכה להיות משהו אחר, היא פתאום הפכה להיות דיקטטורית מאוד. מי שיגיד שם מילה 15 שנה וכולי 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 וכל הקשר עם המערב חוסל, רוסיה הפכה להיות משהו אחר ויש פה תסיסה לא קטנה מצד אחד, ולכן המשחק התודעתי הוא עצום מהצד הזה, וכאן המערב צריך לעשות עבודה, לדעתי יכולה להיות מחרב, כי למערב יש כלים לעשות את זה. אני לא מדבר רק על הרשתות, נשארה עוד רשת רוסית אחת שקוראים לה ינדקס, מי שאתם מכירים, נכון? ינדקס זה הגוגל הרוסי, שאגב, הפאונדר שלו הם יהודים שגרים ביפו. מה? כן. וגוף נפלא, וגוף מאוד חזק, מאוד משפיע גם באוניברסיטת תל אביב על מדעי המחשב, הוא מאוד עירני פה, הוא משקיע פה בהרבה דברים, גם ברפואה אגב. ויש עוד כמה גופים, כמו ויקי וכולי, מי שמכיר, מכיר. בכל אופן, יש רשתות. ולא, זה שפייסבוק וטוויטר סגרו אותם, זה לא סוף העולם. ניתן לבצע, איך אומרים, זאת אומרת, מלחמת התודעה פה עכשיו היא דרמטית. מצד אחד, המערב ואוקראינה מול הציבור הרוסי, ומצד שני, רוסיה ואוהדיה מול הציבור האוקראיני. כלומר, לשבור את הציבור האוקראיני ולהביא את זלנסקי, להגיד, אוקיי, אוקיי, די, אני בורח לסן פרנסיסקו, ושם ברח הבחור הרוסי, שכחת איך קראו לו, זה שלפני אלצ'ין, דקה לפני אלצ'ין, הוא יושב שם, יש לו מכון מחקר כאילו, הוא צופה על אלקטרז, על הכלב, על האי, אני הייתי שם, ראיתי, ממש מול, הדבר שיש לו מול העיניים זה אלקטרז. אלקטרז. מה? אלקטרז. אוקיי, אני כתרל. אני פלסטיני. כן. אני חושב באמת שזה ייגמר שם, פחות או יותר. כל דקה שנהרגים אוקראינים זה חבל, גם נהרגים רוסים. זה חבל על הכל. אני חושב שמישהו פה, במקרה הזה אני חושב שזה באמת ז'לנסקי. הוא צריך להוריד קצת את הסרוטל. הבת שלי עכשיו מפעם אווירונים, אז יש סרוטל. מצערת. להוריד את הגז. הגז מצערת. ואיך אומרים, להתחיל להיכנס, זה לא סתם הרוסים יזמו את המסע המתן הזה. שהוא בינתיים כלום, אבל רק כשיתירו אחד את השני. ככה זה מתחיל. תמיד מתחיל. פתחו גרעינים ביחד. שלהם הם יסכימו שהוא אישית יישאר בשלטון. זה למצוא נוסחה. פוטין רוצה את הראש שלו. לא. הוא לא רוצה את הראש שלו. הוא רוצה את התוצאה המדינית אפילו, אם זה בלי. אין לו מה לעשות עם הראש שלו. הוא לא צריך את הראש שלו, ולא אכפת לו שהראש שלו יישאר על הגוף שלו, ושיישאר גם בזה. אבל, שיהיה פה הסכם, הוא הסדר, שלפי דעתי הוא יהיה במקום אחד. זו דעתי. עכשיו נראה אם אני צודק או לא, במועצת הביטחון. כלומר, זה יקרה באום. בדיוק כמו שאנחנו סוגרים סבבים עם החמאס או החיזבאללה, אותו דבר, במועצת הביטחון, בניו יורק. ואז גם רוסיה צריכה להרים את היד, כי יש לה זכות וטו הרי, אז היא גם תרים את היד. אני חושב שזה לא רחוק. למה? כי שני הדברים מתחילים לסבול תודעתית. שני הציבורים מתחילים, להיות קשה. השאלה היא איזה נוסח אתה מביא להחלטה במועצת הביטחון. זה שמה. התפקיד של מועצת הביטחון, אז הולך להיות משחק, ואתה הולך להיות שחקן במשחק הזה, אני וכאילו מסרתי לך כתב הזמנה. אני בחינם, אתם מבינים? זה לא, הוא מעסיק אותי. פעם פיקדתי עליו, עכשיו הוא מעסיק אותי. אתה לא רואה גם עכשיו... לא, זה של איציק בן ישראל באוניברסיטה. חיים, אתה לא רואה אפשרויות אחרות. ציינת אפשרות מסיימת וציינת אותה כאילו היא מובטחת, ודאי. אמרתי, זה לא, שום דבר לא ודאי. כל מה שאני אומר... אז איזה אפשרויות אחרות? אז אני אומר, כמובן, זה בהסתברות. והכל בהסתברות, גם הסיכוי שאני יוצאת פה מהדלת, גם בהסתברות. אנחנו עוברים כבר לשאלות, כאילו אתה סיימת לדבר? לא, אז תחכה גם עם יוסי. מה לעשות?
תחכה, תענה ליוסי אחר כך. אנחנו... במסגרת השאלות. כן? אני חושב ש... זה הסתברותי כמובן. אני יכול לבוא כמו עמוס ידלין ולהגיד את כל חמשת האפשרויות, שגם הבת שלי אומרת. זה מצחיק. הבת שלי אומרת את זה גם, או שהוא כובש את הכל, או שהוא לא כובש את הכל, או שמה שאמרתי, או שהוא לוקח את דונייס והשני, האזור השני, והעיר שהוא כבש, החוף הזאת, או שעוד איזה אופציה, זה אפשר לקרוא בעיתון. אני מאמר על מה שאמרתי. כלומר, יהיה הסדר, הוא יחתם במועצת הביטחון, השאלה כמה אוקראינים ורוסים ירדו את זה. זו הערכה שלי, זה חייב להיסגר שם, זה לא יכול להיות אחרת. זאת אומרת, אני חושב שהעולם מתנהג ככה כבר הרבה שנים, ואני רוצה להגיד עוד משפט אחד שידבן את אלכס. אלכס פה? הוא לא פה. לא פה. הוא ידע שתגיד. אז הוא ברח, אבל הוא השאיר את המצלמה. תראו, יש תיאוריה שאנחנו דבקנו בה, שהיום לעשות שינוי מדיני על ידי מלחמה או כיבוש של מדינה, זה דבר שהוא כבר לא קורה. לא קורה ולא יקרה. בא פוטין, טרף את הכנפים לכאורה. כלומר, יענו, הלו, מה אתה? אז יש כאלה שבהם אומרים שהוא השתגע, הוא לא השתגע. הוא מתוכנן, הוא קר רוח, הוא יודע מה שהוא עושה. הוא לא סתם קרא גם לבנט, הוא ידע, הוא מעביר בעצם לז'לנסקי כל מיני, הוא KGB, הוא יודע לעבוד. הוא KGB, זה נכון. הוא KGB, הוא משתמש בבנט. בנט קיבל שדרוג במעמד שלו, אבל... אני חושב שהתיאוריה הזאת לא נפלה. כלומר, הגישה, הרעיון הזה, ששינוי מדיני בעזרת פעילות צבאית כזאת מהסוג הזה, אני חושב שזה כבר אירוע נדיר, אני חושב שהוא כאן, אני לא יודע אם הוא טעה, אני חושב שלא הייתה לו ברירה, או אני לא יודע מה, אני לא יודע מה השיקולים שלו. אני גם מסכים עם, שמעתי כמו את ישע חזקוב, יעקב קדמי בעברית, גם ירצה פה יום אחד, הוא גם, הוא פוטיניסט, הוא פוטינטו, הוא יד ימין, שמאל, ובלעים של נטו, של פוטין. הוא אמר, מי שאומר, שמעתם את זה? מי שאומר שפוטין יטיל פצצות גרעין על זה, הוא צריך להשפז אותו. ככה חד משמעי, צריך אשפוז. ואני זוכר שהמראיין היה בשוק, מה המצוין? כן, אז לא, הוא משוגע. הוא לא, זה לא, לא הגיוני, הוא לא צריך את זה. וזה נכון, צבאי. אם הצבא הרוסי רוצה לכבוש את אוקראינה, כיבוש כזה, טק. אז הוא עושה את זה, זה לא, איך אומרים, זה לא כוחות, לא מבחינה אווירית, לא מבחינה קרקעית, לא משום מבחינה. הוא גם לא חייב לכבוש את עיר הבירה ולא את העיר השנייה. הוא לא חייב. כדי להשתלט על אוקראינה, הוא לא חייב. זה לא נכון שהוא... אבל מה שכן, כדי להשיג את מה שהוא רוצה, הוא כן צריך ללחוץ. אני חושב ששני הדברים מבינים את זה, והם מושכים. הם מושכים עד נקודה מסוימת, בדרך כלל יש איזה אופטימום שאנשים רציונליים, במקרה הזה הם כמעט מאותו רציונל, מבינים את זה והם יגיעו להסכם. אז אני מאמר על הדבר הזה, הסדר שבו שני הדברים, כל אחד לא מקבל את כל מה שהוא חלם עליו, אבל הם יכולים לחיות עם זה, והוא יחתם במועצת הביטחון בניו יורק, בדעתי חודש מהיום. עכשיו אני עושה את הפרוטקציה הרגילה, ויוסקה תמיד מדבר ראשון, לא חשוב מתי לא ביקש לדבר. אני רק רוצה להגיד שלי יש 3 דקות. אז אם הנוכחות שלי חשובה... אז למישהו יש שאלה... אם אתם רוצים עוד שאלה או להגיד משהו, אמרתי, לבקר את מה שאמרתי. בבקשה שניכם, ואחר כך... סליחה? אני מבקש להגיד עוד משהו לפני שואלה. טוב, בואו נעשה מהר. אתם יודעים מה? 5, בסדר, 5. רפי. 5, אבל 5 הם ככה. בבקשה. כן. מה שדכדך אותי בטיעונים שלך. כן. מאוד. מה שדכדך או דגדג? דכדך. דכדך. פסיכולוג. דכדך הוא חלק מהעבודה. הטיעון שלך, שאם נערה הביאה למותה, אז...
ועוד במשפחה, בגלל שהיא הייתה לא צנועה, צריך להאשים אותה, יש לה משקל זהה בכך שהיא מתה. לא, לא הכוח שמופעל עליה, אלא זה שהיא התנהגה לא בהתאם למסורת הזאת וזאת וזאת. והנמשל? שאוקראינה לא יש לה חלק גדול בעניין, כי היא התחצפה לרוסיה ואמרה, נורא בא לי קצת אוכל אמריקאי, לא יודעת דוגמה. לא רק שאני אענה, זה גם, אני רציתי להשלים ממש את זה, תראה. כמובן שבהחלט אפשר לתרגם את מה שאמרתי למה שאתה אומר. ואני שמח שאתה ככה לוקח את זה להקצנה. אבל אני רוצה, מה שאני לא ממעיז בדרך כלל, עם מה שעלול להתברר עוד כמה זמן אתה צריך להיזהר מלעשות תחזיות. אבל רציתי לקחת מהמילים האחרונות כמעט של חיים ולהגיד ככה. אני לא רואה מצב שעכשיו הולכים ומאשימים את שהתאבד. אני גם לא רואה מצב שלכאורה יושב עכשיו פוטין מצד אחד וביידן מצד שני, והם מגיעים להסכם. הדרך שהם מגיעים להסכם על חשבון זלנסקי. זה לא יכול להיות, אחרי באמת כל הגבורה שהוא הפגין, וגם עניינית זה לא יכול להיות. אבל אני אגיד לך מה אני כן רואה בדמיוני, בגלל זה שמה שאלתי אותו מה הנוסחה, להגיע לשם לתוצאה זה נכון, אבל השאלה איך אתה מביא לשם. אני כן רואה את פוטין זורק את עצמו לתוך המערכה במובן המדיני. מה זאת אומרת? מחבק את זלנסקי ואומר לו, בוא שנינו נהיה פשרניים מול זהו. וככה אני תופס את שני הציפורים במכה אחת. אני לא מקריב אותו, אבל אני כן הולך להתפשר. אבל אני הולך מחובק עם זלנסקי. אני חושב שזה הדרך. תשמע, כמו שאני אומר, זה פלונטר. אני לא יודע אם יש פה... אבל זה מה שאני מדמיין, זה מישהו רצה שם להגיד. רגע, פה יש רק הערה קצרה ומיד, סליחה. לא, כל כך קצרה אבל הערה. בזמן שאתה עוד יכול להיות פה. אני מודה לך על ההרצאה המעניינת, נהנית לשמוע אותה. אני גם מקבל מאוד את שתי טענות שטענת, האחת של כל הניתוח הפסיכולוגיסטי של פוטין, וזה קשקוש אחד גדול, זה מיותר. וגם את הטענה שהמערב, או נאטו, שגעו בכך שניסו להרחיב... דחפו יותר מדי, כן, כן, מה לא. אבל אני רוצה להציג אלטרנטיבה לניתוח שאתה הצגת. מי שידע מי זה סטיב בנון, יכול היה לדעת מה יעשה טראמפ במשך שנות שלטונו. באותה מידה, מי שלא מבין מי זה אלכסנדר רוגין, לא מבין מה פוטין עשה. והדבר שמרתק אותי בחודש האחרון, שבעיתונות הישראלית אין מילה אחת על הכוח הפוליטי, פסיכו-פוליטי, פילוסופי, שמנחה את פוטין. תקרא את אנה ברסקי. מי? אנה ברסקי, בארץ, היא מתחת לי. אוקיי, בסדר. אגב, יש הרבה... עדיף לקרוא את אן אפלבאום, או את רוברט קגן, ולראות הניתוח הרבה יותר מעמיק. שהפילוסוף שהקים מפלגה שהפשיזם הוא חלק מהשם שלה, שטען ב-2008, טען שפוטין לא סיים טוב את מלחמת רוסיה גיאורגיה, כי הוא רק השליך נעל אחת וצריך לחבוד לנעל השנייה. והקים מפלגה שנקראת האיחוד האירו-אסיאתי, שתופס את העתיד של רוסיה, זו ששולטת מהאוקיינוס ההודי עד האוקיינוס האטלנטי, ובפירוט רחב ומפורט מאוד של הצעדים שצריכים להילקח, מבין שהתגובה של פוטין לא הייתה על מה שקרה בנאטו באוקראינה. אלא משהו יותר רחב. תפיסה מאוד רחבה. אני אגיד לך, צר לי לעצור אותך, אני רוצה להגיד לך משהו. אני חושב שזה מאוד מעניין, אבל זה צריך מעניין את כולם, גם אם אני לא אהיה, לא רק אליי, אז בסדר? ושם היה עוד מילה, אני... אתה שומע אותי? כן. עוד מילה בבקשה, כי אנחנו... כן. קודם כל, החזרת אותי בתור אחד שאני מוצא פרסי, שביקשת צ'אי ולא ביקשת... שלא ביקשת צ'אי. לא ביקשת גם גונדי. הוא התכוון, כי צ'אי זה... כן, הלאה, גונדי, כן. זה רופא, בן תריה. כן. בבקשה. חבר'ה, שומעים אותך. בן אדם ממהר, בבקשה. בזריזות, בבקשה, יעקב.
אני כמו אבא שלך נולדתי שם. עמדתי באשורה כל שנה, 5 שעות. ראיתי את הדם הזורם. ואני רוצה להגיד לך, אם אתה מלביש עליהם רציונלי, אתה תשלח לי מרחק שמיים וארץ מההבנה שלהם. למה? מלחמה של 8 שנים עם עיראק, לוקחים ילדים בני 10 ו-12, קושרים להם סרט ירוק ושולחים אותם אחרי שנגמרו להם החמורים. יעקב, אני מצטערת שאני חייבת, אני פשוט, אני באמת מצטערת. לא חשוב, אתה יכול להמשיך אולי? אני להמשיך, כן, בלעדיי. אני מאוד מודה לכם, באמת. אני, קודם כל אתם קהל מצוין, גם שקט ומנומס ונתן לי לדבר בזה, זה יוסקה לימד אותנו. וגם אתה מרגיש, לא, שהקהל מבין, ובאמת זה תענוג היה לשבת איתכם, תודה רבה לכם, תודה וסליחה. תודה רבה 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 לך. מה שאני יודע, זה טוב להסתכל על ההיסטוריה, ויש אנשים שהם אירועים שהם מאוד מזמנו של סטלין, שבו הרוסים ניסו להשמיד גם האוקראיני, יש מחלוקת אם זה הרצח עם, לא רצח עם, נקרא אולומור, ונהרגו שם לפי הערכות 10 מיליון אוקראינים, שהרוסים השמידו אותם בצורה שיטתית. אהבה. עכשיו, בשנות ה-30. כן, עכשיו הדבר הזה, לא מדברים עליו, כאילו בתוך הרציונליות, הנושא הזה של השמדה של עם האוקראיני, זה דבר שהוא במסורת הרוסית, וצריך להתייחס לזה דעתי. טוב, כי סטלין השמיד 60 מיליון. אני אענה על הדבר הזה כבר מוסי. אני אומר את זה בביטחון כדי... אני יכול להגיד, אני לא פוליטיקאי, אני יכול להגיד, ייתכן ויכול להיות, אני אמרתי, ייתכן ויכול להיות, וייתכן שלא, וייתכן שההפך. ואני רואה 5 אפשרויות, ואחת מהן כנראה תהיה. אבל אני כאילו מרגיש ש... אין טעם שאני אדבר, אם אני לא אנסה לא להאמר, אבל לחזות משהו שנראה לי מתוך ההתנסות שלי בעולמות האלה. וההתנסות שלי די דומה לאיתן, כי איתן היה מפקד חיל האוויר, ולפני זה הוא היה מפקד שני. אני חושב ש... מה זה? הרציונליות נובעת מהנזק שנוצר לכל אחד. זה הרציונליות. הרציונליות זה... זה לא שהוא, יש לו רציונל כזה, והוא רציונל לגריאני והוא רציונל לפרבוסלבי או מה שלא יהיה, אלא לשניהם נגרם נזק. המערב הצליח, מצליח לייצר נזק תודעתי דרך הכלכלה וגם בפעילות תודעתית בהשפעה. אגב, כל מה שקשור כאן אינפורמיישן הוא בית ספר, בשני הצדדים, זה עולם מדהים, חדש, עם פייק, המון פייק והרבה סייבר. וזה דבר שצריך להילמד עוד בשנים. אבל, ושם זה ייגמר גם. עכשיו, אתה לא יכול, זאת אומרת, אם גלי התסיסה ברוסיה, בציבור הרוסי, יתחילו לעלות באופן חמור, הוא לא יכול לעצור 200,000 איש וחשבון בפר, הוא לא יכול, הוא כבר אחרת, הוא כבר עם 10,000. נראה לך שזה הולך לשם? כן. שהציבור הרוסי... התשובה היא כן. הרוסי רוצה... הוא עצר בינתיים 4,000, זה לא כל כך הרבה. אני חושב שהוא אחר, מה זאת אומרת אחר, בתקופה אחרת. למה יש טיעון כללי כזה שהיום אתה לא יכול על ידי כיבוש להפיק הישג מדיני? זה שלם זווית, והטענה שלי לפחות, שלנו, שזה נגמר. פחות או יותר. אתה יכול פה, תיקון שם, תיקון איזה מעצמה, מתנפלת על... על אוקראינה, תראו, יחסי הכוחות בין אוקראינה לברית לרוסיה זה כמו בערך ברצלונה נגד הפועל ראש העין. זה יחסי הכוחות, מסמאים. ורוסיה בהחלט לא נתנה גז בסוף, היא נותנת קצת, היא לא רוצה את השנאה ואת הגלה, את התיאוב הזה של האוקראינים מולם בבצלת. ולכן הם הלכו על מצור. זה שהם מבזיזים והורגים אזרחים, אז זה נובע גם מטעויות, זאת אומרת, הם מפעילים גראדים. גראד זה רקטה בת 60. אבל מה, אפקטיבי. היום אתה קונה גראד ב-$200 בסרביה, ב-$200. וזה עובד. זה אף 30-40 קילומטר. לכן אני חושב שזה ייגמר, אני מאמין במין מקסימום. בגיימס שירווי. כלומר, זה באמת שני הדבים בסוף, באיזשהו סוף, חייבים להגיע לאיזשהו הסדר, איזשהו
כל אחד יחריב פיון ויסגרו עניין. האם הוא יישאר בחיים עד אז? והאם הוא יישאר בשלטון עד אז? או אחרי זה? לא יודע. אפילו אסד נשאר בשלטון. יומי ואחר כך יגאל, בבקשה. יומי. איזושהי שאלה. איפה אני אדבר על אסד? לפני זה קודם איזושהי אמרה קטנה לגבי התרבות. תרבות היא חלק בלתי נפרד ממלחמה. אתה גם כתבת את זה בהרבה מאוד מקומות. ואם אני אגיד עכשיו שקייף נשמע עוד כמה ימים, אז בתרבות שלנו זה נשמע נורא. עוד, נראה לי שסביב השולחן המטכלי של רוסיה זה לא דבר כזה נורא, אופציה כזו נוראית. והתרבות שם, אני לא יודעת כמה היא פשרנית, וממאי ואילך ראינו את זה גם עם הצבא הגרמני, התנועה שם לא יכולה להיתכן של הצבא. השלג מפשיר והתנועה הצבאית שם כבר תהיה בלתי אפשרית. המלחמה תסתיים בגלל תנאים גיאוגרפיים. אז אין עוד הרבה זמן, עד שהשלגים יפשירו והוא כבר לא יוכל לנוע שם. ולדעתי, לפי התרבות שלהם וצורת החשיבה שלהם והעקשנות הנוראית שלהם והאכזריות שהיא חלק מהלחימה שלהם, הוא ישמיד את קייב והוא יחסל את ההנהגה האוקראינית לדעתי. עדיף לו שהם יהיו מתים מאשר שהם יישארו חיים. צרות שהם יעשו לו אחר כך. זו דעתי, אבל נראה מה יהיה. זה מה שהם עשו עד היום, ככה הם עובדים, ככה הם חושבים. אני מקווה מאוד שהם יחשבו כמונו. לא, אותך לז'רנסקי. אני מקווה שהם יחשבו כמונו. אבל אם הם ימשיכו לחשוב כמו שהם חושבים, וינהלו את זה כמו שהם מנהלים, ויש להם עוד שבועיים עד שהשלגים יפשירו, הולכים לעשות חורבן. מה יקרה כשהשלגים יפשירו? הטנקים לא יכולים לנוע, הג'יפים לא יכולים לנוע. זה בוט של עומק 2 מטר, אי אפשר לזוז שם. הצבא הגרמני נעמד שם, בטבע. ומי יודעים את זה? נפוליאון. נפוליאון, זה התחיל עם זה. הוא ישמי, הוא יערוס שם את הכל. הוא יערוס את הכל וזה בסדר. הצבא הגרמני הובס בתחילת החורף, לא בסופו. זה כאילו... סטלינגרד, כן. מתי זה קרה? בנובמבר, דצמבר 42. בתחילת החורף, לא בהשארת השלגים. אם זה, אם בו השלגים זה היה. בתחילת החורף הם התחילו את הלחימה. ועשו להם את הכפרים והם התקדמו. אני חושב שהעולם השתנה. אני חושב שה... אני לא חושב שזה רוסי. אני חושב שזה רוסי. אני חושב שאתה בונה את הצדה על הבוס. לא, לא, בהפשרת השלגים המצב... בהפשרת השלגים המצב יותר חמור. כי אז נוצר הבוץ הגדול. כשיש שלג, אתה יכול לנוע על השלג. אבל כשתקופת הבוץ זה התקופה של האביב, של הפשרת השלגים. אני מבין. זה אפריל, התורה שלנו. הרקע... הדבר הרוסי יובס בגלל זה. הרקע השתנה כל כך. היום לא... אני מוכתב על ידי זה. רגע, יוסי. היום לא מדובר על נסיגות טקטיות, ולכן מושג האדמה החרוכה נשקף לחלוטין. אדמה חרוכה שזה היה הנשק הרוסי המסורתי, כן. גם מנפוליאון וגם מהנאצים. היום איש לא מדבר על אדמה חרוכה, לא מדובר על נסיגות טקטיות, שזה למעשה אותו דבר. כי אנחנו רואים כל דבר כבלתי הדיר, וזה קשור ל-World Wide Web. האמריקאים התחילו את ה-World Wide Web בצורת הגנה מפני אפשרות כיבוש רוסי, זה שוכחים שהאמריקאים המציאו את האינטרנט כחסרת מרכז כי זה היה הנשק שלהם במקרה שהרוסים השתלטו על ארצות הברית, זה אנשים שוכחים. והדברים האלה קשורים בדבר אחד, שמאז 45 האנושות יכולה להרוס את עצמה. לפני 45 איש לא יכל להרוס את האנושות, היום פצצת קובלט אחת תהרוס כל חיים על פני הארץ. פצצת קובלט אחת. ופצצת קובלט אחת קל מאוד לעשות, כל מה שצריך זה לשים פצצת מימן בחבית של מתכת שנקראת קובלט, שהיא מתכת נדירה, אבל לא כל כך נדירה. יפה. מה? יפה. יפה. יפה, קובלט, כן, בוודאי. זה דומה לכסף, כן. כל היפות מסוכנות. זה אסה מפסגת ניסיונו. אני רוצה להדגיש שהרקע לחשיבה שלנו, הרקע לחשיבה שלנו משפיע על החשיבה שלנו, לפחות על ידי זה שהוא מגביל אותה,
ושכשאנשים חושבים, הם לא שואלים את עצמם באופן קבוע מה הרקע, ופחות מזה איך השתנה הרקע ואיך הוא משנה. הספר של חיים, שאני תרמתי לו משהו, את ההקדמה. ספר של שניהם. כן, עוסק בדיוק בזה שהיום המלחמות הן אחרות מהקודמות, כי הן טוטליות. כי אנשים לא יודעים שבמצב הקלאסי, מלחמה הייתה שני צבאות, בדרך כלל שכירים. בין טירה לטירה. כן, שבדיוק זה, זה היה משהו כל כך מצומצם בהשוואה למה שאנחנו גילינו במלחמת עולם, שזאת הייתה גם מלחמה על שטחים עצומים, וגם שהאזרחים היו משולבים לא פחות מאשר החיילים. זה מה שנקרא מלחמה טוטלית. אז זה מה שקורה עכשיו גם כן. כל הזמן, ולכן, יש סכנה. ולכן אי אפשר לעשות נסיגה טקטית. בגלל שהמלחמה טוטלית, הנסיגה הטקטית לא באה לחשבון. אני רוצה יש פה שני מושגים, שניהם ידועים מאוד, אבל אני רוצה לחבר אותם, וזה לא רגיל. כן. יגאל. אני רוצה שתי מילים. בהקשר יש דבר נוסף שנולד, שמי שהוליד אותו זה עוד שימי. אני חושב שנולד עוד הרבה לפני. אבל הוא הפך אותו לגרילה. מלחמת הגרילה היא התפתחה מאוד. גם ההבנה הטקטית, המבוזרת, יותר המכבים. כן, המכבים התחילו את זה, אבל בסוף... הם למדו מבית, למדו מספר טוב. כן, בקיצור, אבל היום... אתה גם מאלה שהיהודים התחילו את הכל? הוא שוכנע, יואל, אבל יש לך זמן, הוא שוכנע. גם אם אוקראינה תיכבש, ואיך אומרים, קייב תשכב על הרצפה ותהיה הרוסה ותהיה עוד עשן, דקה אחרי זה יהיו גרילאים שפשוט יפגעו ברוסים בצורה בדיוק כמו באפגניסטן ובדיוק כמו שבעיראק. פרטיזנים, אתה מתכוון לפרטיזנים. לא, פרטיזנים זה עולם ישן. עולם ישן. וזה, מלחמת הגרילה והטרור כל כך השתכללו, שהיום אי אפשר לעשות את הדברים האלה, אז הוא יסיג איזשהו הישג, יעצור, או יסכים, אין להם ברירה לדעתי, עם כל התרבויות וכו', ואנחנו לא בעולם של 45, אנחנו בעולם של 2000, מה, כמה עכשיו? כמה שאנחנו, ובעולם הזה האנשים הם הרבה יותר... זה אחרים, זה לא אנשים שלנו. זה אופטימיות. יגאל, כן, זה לא בטוח שזה אופטימי מה שהוא אמר. יגאל, יקירי. לא, יש טוב. חוץ ממך, שאתה תמיד, אני עושה לך פרוטקציה, יש טוב. יגאל, ואחר כך אמיר ויחיאל. אני חסיד של הדברים שחיים עשה לא אומר. אני יודע, זה ידוע. זה ידוע הרבה, הוא לא... היו לנו כמה שיחות בנושא הזה. על כל פנים אני עומד להגיד אולי דברים שאולי לא יישמעו קצת מוזרים. אבל להערכתי, אני מסתכל עכשיו על האירוע הזה לפי הזמן הארוך, זאת אומרת מבחינה אולי... חוץ היסטורית כמעט, לא, בקנה מידה היסטורית, בקנה מידה של זמן. של זמן ארוך. שניכם זזים ביחד לאותו כיוון. קנה מידה תנכי. רק שירו את זה. ואומר, כמסקנה, לפני שהמלחמה נגמרת, המסקנה שלי, מי שפותח בשימוש צבאי היום, הוא הפסיד את המלחמה כבר מראש. אני מסכים איתך דווקא. הוא מסכים. אתה מסכים? למה לא אמרת? הוא לא רוצה, הוא נותן לך זכות. הוא הפסיד. זה דבר... כי ידעתי שאתה תגיד את זה. זה דבר חדש. נכון. זה נשמע מוזר היום שיש בכל זאת מלחמה, אבל אני אומר, בעצם המלחמה הזאת מוכיחה שאין יותר מלחמות. ואני לא בדיוק שותף כאילו לניתוח המדיני-פוליטי שעשה בן אליהו בקשר לסיבות המלחמה. כלומר, במידה רבה מאוד רפאל אמר
אנחנו מטילים את האשמה בעצם על הקורבן, על החלש. להערכתי מי שיזם את המלחמה, אולי אני קצת מגזים, זה ביידן. כלומר, הסיפור של הצטרפות אוקראינה לשוק האירופי, לאיחוד האירופי, או לנאטו, זה בדיחה. הם לא זקוקים, אירופה וארצות הברית לא זקוקים לאוקראינה לדבר הזה. בכלל לאיחוד האירופי זאת תהיה מעמסה שהם לא יכולים לעמוד בה אפילו. כך שכל הסיפור הזה של להציל עליהם את ה... לראות בנושא הזה, הדבר העיקרי הוא שטותי. עכשיו, אני שואל את השאלה, למה ביידן רצה בזה? להערכתי, אבל זה ניחוש של אדם שלא מבין בצבא, שלא מבין בפוליטיקה. להערכתי, התחושה במערב, באירופה ובארצות הברית, שמצבו של פוטין ברוסיה נחלש בצורה משמעותית ביותר, ולכן יש לנצל את המצב הזה כדי לגרום לאיזשהו, כדי לעזור לאופוזיציה בעצם ברוסיה. ולמעשה, בעיניי, אם אני עכשיו מסתכל בצורה קצת ילדותית על מה שקורה בראש של פוטין ושל ביידן, פוטין לא רצה את המלחמה הזאת. לא היה לו שום אינטרס להיכנס לדבר הזה שהוא יודע מה זה אוקראינה. אני פותח סוגריים, סליחה, ואני אומר, אם אני מסתכל על מהצד ועוד פעם מצורה היסטורית על היחסים רוסיה אוקראינה, אוקראינה חלק אינטגרלית מרוסיה. כדאי לה כדאי לרוסיה וכדאי לאוקראינה להיות מסגרת מדינית אחת, כמו שיש היום גלובליזציה בעולם בכל מיני אמצעים. הדבר המתבקש ביותר זה שאוקראינה תהיה חלק מהעניין הזה. אלא מה? יש משטר אוטוריטרי מדי ברוסיה. האוקראינה בינתיים התפתחה מבחינה דמוקרטית. סליחה על המילה דמוקרטית, חופש ודברים מהסוג הזה. ולכן פוטין הרס את העסק. פוטין במצב קשה, כיוון קרא לפוטין מה שקרא לנתניהו, ברנט. פה יש לי וטו. איתן, פה הווטו שלי... זאת הייתה התגרות. זה וטו, אמר ברנט או נתניהו. לא אמרו. רק תתחילו מה שנקרא. המצב ברוסיה התדרדר בגלל פוטין. פוטין מושחת, כמו מישהו אחר גם כן. שאנחנו לא יודעים את שמו. ולכן לא הייתה ברירה לזלינסקי ולאוקראינים שהיו יותר מתקדמים, אלא למצוא את עצמם בצד הנגדי של המפה. לכן, לסיכום מבחינתי, פוטין הפסיד את המלחמה הזאת, בצדק אמר בן אליהו, מי היום יבוא ללחוץ יד לאסד? מי היום יבוא ללחוץ יד לפוטין? בנט. בנט, בנט וארדואן. טעיתי, סליחה, בנט. בבקשה. אני חושב שצריך להסתכל על הדבר הזה, קודם כל מפרספקטיבה רחבה שאתה התחלת אותה, אבל אפילו עוד יותר רחבה בפרספקטיבה של ציוויליזציה. יש לנו פה התאחדות של המון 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 וקטורים שהם ברגע הזה איכשהו מתכנסים. זה לא משנה אם זה יהיה הנושא של האקלים, ואם זה יהיה הנושא של הגלובליזציה. הרי מה קורה ברוסיה? המדינה לא מייצרת לעצמה כלום. היא רק מוכרת נפט, וזה הולך למושחתים רוב הכסף. זה הסיפור, היא לא מייצרת לעצמה כלום. ולכן שעכשיו כל חברות המחשבים מונעות ממנה שבבים, זהו. ומונעים ממנה תוכנות עסקיות, וזהו. וזה די למר של מיה, ואני די מסכים לניתוח שלך. אני רק חושב שצריך להסתכל על המלחמה הזו כאיזשהו רצף באירועים האלה, שהשד יודע לאן זה יגיע. ואנחנו לא דיברנו על סין, וחלק מהמהלכים זה גם כדי לגדר את המאבק העתידי עם סין, או את יחסי הכוחות העתידיים מול סין, ולכן זה מאוד מאוד מורכב. מה כן אני יכול לשים לב? אחד זה שיש לנו כאן אפקטים משניים ומסדר שלישי שאין לנו מושג לאן הם יגיעו. ואנחנו לא יודעים לנבא אותם בגלל המורכבות המאוד גדולה של הסיפור הזה.
וחלק מהדברים האלה גם באים אלינו, יבואו חזק ל... אני מסתכל על ישראל. ואני אתן שתי דוגמאות. למה אנחנו נמצאים באיזה מצב של... מצב מאוד מוזר בארץ, שיש הרבה שתומכים בפוטין בעניין הזה. ואנחנו נמצאים ב... איך זה נקרא, נו? אוי, בפסיכולוגיה, דיסוננס קוגניטיבי עם המצב שלנו. נכון. עם המצב שלנו. אמרנו, אין מקום יותר למלחמות, לסיפוח שטחים בעזרת מלחמות, שזה מה שהעולם קורה. מה אנחנו אומרים לעצמנו? ולכן זה מעדד פה כל הזמן, ואני לא יודע מה תהיה ההשלכה של הדבר הזה ושל ה... לא אינטרס, אלא הרוח האנושית שמתחילה עכשיו להיות, הרוח העולמית שמתחילה להיות, מה קורה? שזה יובל אלינו. וזה יובל אלינו, כי לפלסטינים יש אינטרס מאוד גדול לבוא ולהמשיך. היה גל כזה מאוד גדול בהתחלה, הוא קצת נרגע, אבל הוא יחזור. עכשיו אני מסתכל על עוד דבר. אני מסתכל על, וזה אני ממשיך את הדברים של פרופסור אגסי, על המלחמה הטוטלית ועל הגלובליזציה. חלק המלחמות עד היום היו בין מדינות עם צבאות, נניח נעזוב רגע טרור, שיש שיקולים של אינטרסים שאומרים גם מתי אני מפסיק ואיך אני מגדר את עצמי לפני סיכונים, מה אני לוקח, מה אני לא לוקח. מה אנחנו רואים כרגע, על מה מופעל על רוסיה? דברים לא מדינתיים. שכל חברה גדולה כרגע בשביל למצוא חן בעיני הקהל שלה ובעיני עצמה, כל הצעירים יותר מאיתנו יוצאים מרוסיה. מפטרים ישר את העובדים הרוסים ויוצאים משם. וזה לא משנה אם זה קנטקי פרייד צ'יקן, אם זה מקדונלדס, אם זה דל, אם זה אפל, אם זה מייקרוסופט, אם זה מה שאתם רוצים. בריטיש פטרוליום. בריטיש פטרוליום. פשוט קרים ויוצאים. זה הולך לכיוון פסיכולי שמחרימים את צ'ייקובסקי. כן, רגע, נכון, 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 וזה קשור, ולכן, לכן אמרתי, זה קשור לציוויליזציה. רגע, שניונת, זה קשור לציוויליזציה, זה קשור למיטו. וזה קשור להחרמות האקדמיות שיש היום במערב, ואת זה עושים גופים שלא משלמים מחיר, שמדינה צריכה להגיד מה יעלה לי עכשיו אם יהיה פצצת אטום ולעשות אינטרס כזה, החברות האלה זה כאילו הן טוטליות, הן הולכות עד הסוף. הן לא מעניין אותן כרגע אם איבגי יצא מהכלא או לא יצא מהכלא, מבחינתן עד סוף החיים שלו הוא לא יעבוד. אותו דבר המצב שמתפתח כרגע מבחינה כלכלית, וזה דבסטייטינג. זה הרבה יותר גדול ממה שעשו לדרום אפריקה בזמנו. שהיה מנוהל על ידי ממשלות, כרגע זה מבוזר, זה כבר לא ממשלות. זה חברות, זה הקהל, זה הסוורם הזה ששוטף את הדבר הזה ואין לו גבולות. מה זה יעשה עכשיו למצב של פוטין ולשימוש בנשק אטומי? וואלה, אלוהים יודע. זה נקרא תרבות הביטול וזה חרב פיפיות שהתנקם בכולנו. כן, אבל זה נכון היה תרבותית, כרגע זה בא לידי ביטוי גם בסיטואציות כוחניות בין מדינות. זה מה שקורה כאן, וזה מחבב, ולכן זה עניין ציוויליזציוני הרבה יותר גדול ממלחמה שהיינו רגילים לנתח. יש לו חיל אוויר, יש לו טילי נונטט, יש לו טילי... עכשיו, הערה אחרונה רק, הצבא החלוץ של רוסיה, אני לא כל כך שותף לזה שהכל הם עושים מתוך תכנון ועוצרים, וזה חלק גדול פה, היה לדעתי ברוך גדול. הברוך הגדול הזה, הוא חלק ממנו נובע לדעתי משלטון אוטוקרטי של מפקדי הצבא, כל תהליכי ההתייעלות והתהליכים הכלכליים שהולכים אלינו כל הזמן, נוסח דה מרקר, תפטר 30%, תצמצם כל הזמן, תתייעל, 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 שזה אומר לשבור את הבקבון. אני חוזר כרגע גם אלינו, אני מאוד מקווה של, וזה לא אמרתי בזמן שאיתן יהיה, אולי הוא יראה את הסרט אחר כך, של הגנרלים שלנו יהיה אומץ לבוא לממשלה ולהגיד לה את האמת לגבי מצבנו. וכאן אני חוזר גם לסאקל קצת. אנחנו במצב מסוים דומים לרוסיה. רוסיה לא ניהלה מבצעים צבאיים באמת, היא ניהלה מבצעי קג"ב. זה מה שהיא ניהלה עד עכשיו. ויכול להיות שזה מתקשר גם למה שאתה אמרת, שבמובן הזה ביידן אמר, בוא נחשוף את השקר הגדול. ושמענו פה את יאשה קזקו, וראינו אותו בסרטון של אלכס, רק לפני כמה שבועות. הוא וגרשון הכהן, מה זאת אומרת? הם זזים שום עוצמה לא עומדת בהם, הם רצים. ובסוף אתה רואה את החיילים שנמצאים שם, שזה חיילי חובה, שרימו אותם והחתימו אותם על תפסים, והם לא יודעים איפה הם נמצאים, וזה טילי מונטט שעושים בהם שמות, וזה לא כל כך פשוט. אז אני גם מהמובן הזה, אם אני הולך עכשיו לסאקל, ויש התנגדות מאוד גדולה, הוא טוען שהצבא שלנו הוא גם צבא חלוב במקרה של מלחמה גדולה. ואני אומר, תשמע,
למרות שיש הבדלים מאוד גדולים, ולמרות שמצבנו, אני מקווה, לא אותו דבר, אבל כן צריך לשמוע על הדברים האלה, כי זה סכנה מאוד גדולה. אמר את זה אז צביקה קנטור שישב כאן, אתם זוכרים? זה בדיוק מה שהוא אמר. כן, עכשיו שם אנחנו רואים גם צמיגים, על מה חסכו, מה היה כל הצחוק בהתחלה על השיירות הרוסיות? שזה צמיגים שלא טופלו, קנו צמיגים בסין, בגרושים. לא, זה לא צחוק, ובסוף כל השיירות הגדולות האלה עומדות בלי תנועה, והטנקים עושים בטילנו טט, עושים טוב, יחיאל, אוי סליחה, יחיאל ואתה תהיה אחרון חביב. למה אחרון חביב? אלא אם כן אנחנו ממשיכים עד אחת. למה חביב? כי אתה עכשיו רוצה שאתה תהיה חביב. בסדר, אנחנו נעשה לך. אחרון תמיד חביב. יחיאל, בבקשה. קודם כל אני רוצה שני דברים, אחד להתייחס למה שאיתן אמר ואני רוצה להמשיך את הקו שהוא התייחס אליו, שהמערב בעצם לא קרא את התמונה, לא קרא את התמונה מול האימפריה הרוסית שמתמוטטת. זה התחיל בגלסנוסט, היה שם גורבצ'וב, והמעבר של רוסיה ממדינה סובייטית מאוד מאוד כפי שהיא הייתה למצב של כביכול דמוקרטיה, בעצם היה שם מצב של אנרכיה. לא היה שם מצב שהשתלטו כל מי שהיה מקורב לשלטון, חלק מהגנרלים, מהקג"ב, וזה מה שהביא גם את פוטין למצב הזה. והיו שם גנרלים שהיו בשיא התפארה והמצב הכלכלי שלהם, המצב שלא היה להם מה לאכול, ודיברו על זה שמכרו פצצות גרעין טקטיות של אין לזה רישום ומסתובבות כאלה בעולם כנראה בכל, בהרבה מאוד מקומות. ואז במקום שהמערב יחשוב קצת יותר רחוק ויגידו אוקיי צריך לעזור להם להיות מדינה דמוקרטית כי אנחנו הולכים להיות מדינה עולם חד קוטבי, הם לא עשו את זה, זה היה מעבר מאוד חד, היה משבר מאוד גדול שיצר את האנדרלמוסיה על הילצין ואחרי ילצין בפוטין, אז יש שם מין מצב מסוים. ועכשיו הם רוצים, אבל אם היו לוקחים ואומרים תהליך כזה צריך לעבור 20 שנה ולעזור לרוסיה בתקציבים ובעברה של, אבל יותר מדורג, יכול להיות שכל היום העסק הזה, המצב הזה היה אחר. היה גם, אני לא יודע כמה זה נכון, שפוטין התקשר פעם לנאטו, למזכיר נאטו, ואמר שהם רוצים להצטרף לנאטו. ומזכיר נאטו בכלל לא התייחס אליו. אני לא יודע מה עומד מאחורי זה, אבל זו... שלחנו את הטפסים. זה ביחס למה שהיה שם, הרב לא כך קורא את התמונה מה קורה שם. נקודה נוספת, רציתי להתייחס למה שבנטריה אמר. כן. שאנחנו, לדעתי, מזמזלים באיראן ובתרבות והרציונליות שלהם. הרסכל הוא רק, לא נמצא רק אצלנו. דרך אגב, באולימפיאדות במתמטיקה... כן, להגיד שהאיראנים לא חייבים להם סכל, זוכים, זה... רק במתמטיקה, באומנות לא, בקולנוע לא, בספרות לא. במתמטיקה... בקולנוע, איזה קולנוע, איזה קולנוע. במתמטיקה הם זוכים להיות, למדליות הרבה יותר, הרבה יותר מאיתנו, למדליות זהב במתמטיקה. אז לא צריך, אז יכול מאוד להיות... זה מתמטיקה לא רציונלית. הם לא רציונליים. סליחה, זה שאנשים רציונליים באופן פרטי, זה לא הופך אותם לרציונליים באופן קולקטיבי. צריך. היהודים הם תמיד היו הכי רציונליים, וההתנהגות הקולקטיבית שלהם היא לא בהכרח רציונלית. אז האיראנים יכולים להיות סיינים, ועדיין המשטר שלהם הוא משטר לא רציונלי, משטר טרוריסטי. אבל אנחנו רציונליים תמיד. לא, אני לא אמר ש... רגע, חבר'ה, סליחה, משה, בסדר, שיחי לסיים את דברה... לא, אז גם אתה תקשיב לאחרים, ואחר כך אני אתן לך לדבר. אנחנו מסתכלים רק בעיקר לעצמנו, לא מסתכלים לדוגמה, לנסות לנתח את העולם מהעיניים שלהם של האיראנים. האיראנים הם הגרעין של הקשה של השיעה, והם 10% מכל האסלאם, והם מוקפים בסעודיה וכל המפרציות שכולם שם הם סונים לחלוטין, ויש ביניהם מלחמות עקובות מדם עם היסטוריה מאוד של מאות שנים.
ואולי הם מרגישים מאוימים, ואולי הם חושבים שהצצה תיתן להם את מה שנותנת לצפון קוראה היום, שאיזשהו ביטחון. ודבר אחרון, שהאיראנים, היתולות, אולי מטורפים, אבל הם לא מטומטמים. הם לא רוצים שאיראן תושמד. איך אתה יודע? איך אתה יודע? הם לא רוצים, זה סמיע, זה אני מניח. אולי הם מוכנים לשלם את המחיר, איך אתה יודע? אבל הם יכולים לא... אני לא אדבר עם דעתך, אני לא יודע את דעתי. לא, משה, אנחנו לא יודעים את זה על שום אדם. גם על האדם הכי רציונלי בעולם בעיניך, אתה לא באמת יודע. אוקיי. בבקשה, ומשה, אחר כך אם תרצה, אתה תדבר. אולי חצי משפט לענות לו, למה אני חושב שהם לא רוצים? כי בכל זאת, עוד אימפריה של 4,000 שנה. ששולטת, שנמצאת שם ברציפות. מה זה לא בוטנו? אני רוצה לענות. אני רציתי משהו בקצרה, כי אני הרבה זמן. קודם כל, איגל התחיל ולפי המשיך, יש הרבה שטוענים שהמערב לא מכיר ולא מבין את הרוסים במשך, לא עכשיו, במשך מאות שנים. ורציתי להעלות נושא שאולי יש זמן ומי שמתייחס לזה, איך, למה המערב לא מנע את המלחמה הזאת? איגל ציין משהו, ביידן, אבל למה, המערב יכול היה למנוע את זה. להגיד לאוקראינים, חבר'ה, תשבו בשקט, אתם לא מגיעים לנאטו, אתם תקשיבו, אתם תהיו נוטרלים ודברים כאלה. למה המערב לא עשה את זה? שאלה. משה, אתה תהיה החביב האחרון? אנחנו נמנה אותך אחרון חביב, זה קשה. אני אגיד לך, קודם כל, האיראנים יכולים לטעות. הם יכולים לחשוב שהם יזרקו פצצת אטום אחד, ואנחנו נזרוק כמה, ואיראן לא תושמד. הם לא חייבים, כן? אני גם את הפצצת אטום האחת הזאת לא מוכן לסבול. זה דבר ראשון. דבר שני, יכול להיות שהאיראנים הם לא רציונליים. מי שיוצא, מי שהופך את ארצות הברית, המעצמה הגדולה ביותר בעולם, לאויב שלו, הוא לא נראה לי האדם הכי רציונלי בעולם. כן? מה הסיבות של איראן, מה הרציונליות בעוינות של איראן כלפי ארצות הברית? מה הרציונליות? איפה אנחנו משחקים בכל הדבר הזה? זה רציונלי? ולכן צריך להפריד כאן בין רציונליות במובן הפרטי של אנשים תרבותיים לבין הרציונליות הקולקטיביות של המשטר המוסלמי שלנו.